מאוד שמחתי שנרשמו הרבה אנשים למפגש המאתגר הזה, המעניין הזה, מפגש הראשון של מרכז מצוינות הבלוקצ'יין בלשכה לטכנולוגיות מידע, המפגש הראשון של 2021, כן? אנחנו כבר בעצם מתחילים את שנת הפעילות השלישית שלנו, ועוד הרבה נושאים מעניינים ומאתגרים בדרך. המפגש היום מלא במומחים מהמדרגה הראשונה שעוסקים ברגולציה בארץ. אנחנו נשמע על סיכוני ציות ודגלים אדומים מרואי חשבון ועורך הדין רון צרפתי מ-B2C, על בנקינג של ביטקוין, עורכת הדין ורואת החשבון יגו ארגל. נלמד קצת על ארגזי, על הנושא של ארגזי חול מדוקטור גיטית גרש גורן, ונדבר קצת על ההיערכות של הבנקים ל-CBDC בעזרתו הנהדרת של דוקטור אילן שטיינר מסימטריה, לשעבר בנק ישראל. כך שיש לא מעט נושאים שאנחנו רוצים לחסות אותם היום. אבל לפני שאנחנו נתחיל בצד התכני, נלמד קצת מיורם אלדר, מנכ"ל הלשכה על הלשכה, ודקה לפני יורם נזמין את יור הלשכה, יור נשיאות הלשכה של טכנולוגיות המידע, אלי פרנק, לומר לנו כמה מילות ברכה. אז אלי, בבקשה. שלום, ערב טוב לכולם, אני ממש שמח לראות את כל הפנים האלה, זה בהחלט לא עניין של מה בכך לבוא ולהקדיש את הזמן, ועכשיו החובת ההוכחה עלינו להצדיק את העובדה שאתם החלטתם להשקיע את הזמן הזה של אחר הצהריים באירוע. האירוע נושא מאוד מאוד חם ומאתגר, כי אם נחשוב על זה, אז המתח הזה שבין הרגולציה לטכנולוגיה, בין הטכנולוגיה לרגולציה, הוא מתח מובנה, שקיים הרבה מאוד שנים. הרי הטכנולוגיה לקחה על עצמה את התפקיד המשבש, וככל שהטכנולוגיה מתקדמת ככה השיבושים גדלים עוד יותר, והרגולציה תפקידה להסדיר. אז אפילו במונחים העבריים האלה אנחנו מבינים שיש מתח בין השניים, וצריכים בכל זאת לדעת ללמוד ולחיות זה לצד זה. והאתגר של הרגולציה, בדיוק כמו האתגר של המשתמשים בטכנולוגיה, בדיוק כמו לעולם, זה למצוא את הדרך להיות יותר גדולים ויותר זריזים ולהתאים את עצמם לטכנולוגיה שרצה בקצב מטורף. ואם אנחנו פה היום בערב הזה של הבלוקצ'יין, אז זה כאילו האימא של כל השיבושים, זו טכנולוגיה שמשבשת סדרי עולם, שזורק את הצידה את כל מי שחשב שהוא יודע לנהל את הרשתות, את העסקאות, את הכל, אומרים לו, לא צריך אותך, אנחנו נסתדר בלעדיך. אבל בכל זאת, יש בנקים מרכזיים, יש בנקים, יש אנשים שצריכים לתמוך בפעילויות האלה, ולתת את הכלים לפעילויות האלה, ורק לפני כמה ימים הייתה איזו ידיעה, כתבה בגלוץ, שבנק ישראל נדרש להתייחס לסוגיה, האם הבנקים צודקים או לא צודקים בסירוב שלהם לתמוך בכל מיני עסקאות, או לאפשר עסקאות במטבעות קריפטולוגיים, ועשו הבחנה בין האם זה לקוח פרטי שרוצה לעשות את העסקה, או האם זה סוחר שעושה את זה לפרנסתו, ואיך הבנקים צריכים, כן צריכים לתמוך בזה או לא צריכים לתמוך בזה. אז ברור שאנחנו כאנשי טכנולוגיה מצפים שהרגולציה תתאים את עצמה ותדע לתת מענה, כדי שטכנולוגיה לא תתבזבז לה, שלא ימציאו טכנולוגיות ואי אפשר יהיה להשתמש בהן, אז אנחנו צריכים שהרגולציה תאפשר. מצד שני, אסור לראות ברגולציה רק כגורם שלילי שמפריע, להפך, רגולציה היא מסדירה, והרבה פעמים אנחנו צריכים אותה שתסדיר משהו חיובי ותגן עלינו, והנה לדוגמה, כן, התפרסם גם כן לפני כמה ימים, אותו בחור מסכן שעל הנייר, בגלל הקפיצה הענקית של הביטקוין, אז על הנייר הוא מורווח כמה מאות מיליוני דולרים, אבל הוא לא יכול לממש את זה, כי הלכה לו לאיבוד הסיסמה, יש לו 10 ניסיונות, הוא ניסה 8, ואם הוא ייתה עוד פעמיים, אז הלך לו, נדמה לי, 250 מיליון דולר, או משהו כזה שהוא מורווח על הנייר, אז, ואין לו עם מי לדבר, אין לו מאיפה לשחזר סיסמה. אז רגולציה צריכה להתייחס גם למקרים כאלה, היא צריכה גם להגן על אנשים שבעצם
סוחרים או משתמשים בבלוקצ'יין. אז היום זה בבנקים, ומחר זה יהיה בעסקאות של שילוח, ובמה לא, משהו ילך לאיבוד, איך מוצאים את זה בדרך. אז צריך רגולציה. אז יש מתח, צריך למצוא לזה פתרון. אנחנו כלשכה לקחנו על עצמנו להתחיל ב-2021 גם לפעול ברמה הלאומית, הממשלתית, בכל מיני תחומים. ואנחנו מאוד נשמח לקחת גם חלק, לפחות בישראל, ברמה שתאפשר את ההסדרה הזאת בין הרגולציה לטכנולוגיה בתחום הזה של הבלוקצ'יין. נעשה את זה בעזרת הקהילה הנפלאה שיש לנו כאן בהובלת מילי בתחום הזה, וננסה לעזור למשק גם בתחום הזה. אז יהיה לכם לכולנו ערב נפלא ומעניין, הולך להיות מאוד מעניין. אז תודה רבה לכולם עוד פעם על ההשתתפות, ויורם, אליך. ספר לנו קצת על הלשכה, ואחרי זה מי להתוביל את התכנים. תודה, תודה רבה. אז ממש ככה בקצרה, קצת על הלשכה למי שעדיין לא מכיר אותה, הלשכה לטכנולוגיות המידע, בית מקצועי של ההייטק הישראלי. אנחנו בעצם ארגון שהוא לא למטרות רווח, ארגון מקצועי, פלטפורמה לקידום המקצוענות, חדשנות, בתחומי ה-IT ובתחומי הידע השונים. הלשכה פועלת בעצם באמצעות מרכזי מצוינות, שאנחנו נמצאים עכשיו במפגש של מרכז המצוינות של הבלוקצ'יין, שמובילה אותו מילי בלשכה, אבל אתם יכולים לראות פה בשקף שיש עוד מרכזי מצוינות, שכל מרכז מצוינות כזה זה בעצם קהילה מקצועית, חיה, בועטת, תוססת, עוסקת בקידום המקצוענות, בשיתוף ידע, שולחנות עגולים, הסמכות ועוד כהנה וכהנה. יורם, סליחה שאני מפריע, אנחנו לא רואים את השקף וכדאי שנראה. שנייה, בוא נעשה עוד. לא, לא, אנחנו רואים. רואים? סליחה, נעשה... קודם ראו, שתף שוב. שתף שוב. רואים את השקף? כן, רואים יורם. עכשיו רואים. יופי. אז כמו שאתם רואים, יש לכם פה, אתם יכולים לראות את המפה של מרכזי המצוינות שקיימים היום בלשכה, שכל מרכז מצוינות כזה, כמו שאמרתי, זה קהילה מקצועית עם מאות אנשים שנפגשים בפעילויות שונות כאלה ואחרות, כמו הפעילות הזאת שעכשיו נעשית במרכז המצוינות של הבלוקצ'יין. אתם יכולים לראות גם בצד שמאל את המועדונים ואת הפורומים שפועלים בלשכה, הרבה מאוד פעילויות, הרבה מאוד נושאים, כפי שגם אלי ציין, אנחנו בשנת 2021 הולכים להרחיב את הפעילויות שלנו בנושאים שונים, ולהרחיב גם במרכזי המצוינות. רק כדי ככה קצת לסבר את האוזן ואת העין, לצורך העניין, אתם יכולים לראות פה את לוח האירועים של 2021, של מרכזי המצוינות השונים, ושל הפורומים השונים. יש לנו גם ועידה גדולה, אחת לשנה, שאנחנו עושים ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, עם אלפי משתתפים, השנה היו מעל 2,600 משתתפים בוועידה האחרונה. בקיצור, הרבה מאוד פעילויות תחת הפלטפורמה הזאת של הלשכה לטכנולוגיות המידע. אתם יכולים לראות מבחינת כמויות, מספרים ככה קצת על הלשכה, אנחנו מדברים על מעל 62 אירועים מקצועיים ומיטאפים במהלך השנה, מעל 37,000 חברים, חברות וארגונים בלשכה, מעל 72, וזה הולך וצומח וגדל משנה לשנה, הרבה מאוד פעילויות. ומה שנותר זה להזמין אתכם להצטרף ולהיות חברים בלשכה, כשההצטרפות ללשכה בעצם יכולה לעשות בשתי אופציות. אופציה אחת זה חברות אישית, ואופציה השנייה זה חברות ארגונית. חברות אישית, כל מי שרוצה, משלם 190 שקל לשנה, הוא חבר לשכה ויכול ליהנות מכל הפעילויות. דרך אגב, אנחנו עכשיו נמצאים במבצע חד פעמי עד השישי לפברואר, שכל מי שיצטרף ללשכה עד השישי לפברואר, בעצם יקבל 50% הנחה, וב-190 שקל הוא יקבל חברות לשנתיים. אז זו הזדמנות ככה לנצל את החלון זמן הזה של המבצע. החלון הזה, עשינו אותו, כי עד השישי לפברואר, מי שמצטרף ללשכה, אז מקבל גם זכות בחירה בבחירות הקרובות שמתקיימות לנשיאות הלשכה. אני אמרתי, אנחנו עמותה, פועלים על פי חוק עמותות, אחת לשלוש שנים יש בחירות לנשיאות הלשכה, והנה במרץ הקרוב, הקדנציה של הנשיאות הנוכחית, שזה הדירקטוריון של הלשכה, שנבחרים מתוך חברי הלשכה,
הקדנציה הזאת מסתיימת, ואנחנו יוצאים לקדנציה חדשה, ויהיו בחירות שאפשר גם לראות באתר את המועמדים, מעל 45 מועמדים, ככה באמת מכובדים מכלל המגזרים במשק. האפשרות השנייה זה להצטרף באמצעות חברות ארגונית, אפשר לראות באתר איך עושים את זה. זהו, אז זה ככה ממש על קצה המזלג, על הלשכה, מזמין אתכם להצטרף, ברגע שתצטרפו גם תקבלו את כל הדיבורים שלנו, את הניוזלטר, תוכלו להיות שותפים לכל הפעילויות, אפשר לעשות את זה באתר, ומפה אני מחזיר אלייך את השרביט מילי להמשך המפגש, אני מניח שיהיה מרתק ומעניין. אז, תודה רבה. תודה יורם, תודה אלי, על הפתיח ועל הברכות. אני גם מקווה שאנחנו נחכים, אין לי ספק שאנחנו נחכים ונלמד לא מעט על הנושא של הרגולציה, גם בישראל וגם בעולם, שקשורה לעולם הבלוקצ'יין. ההתקדמות הטכנולוגית והשינויים והתמורות, גם בעולם הפיננסי וגם בעולם הטכנולוגי באופן כללי, אנשים החלו להעדיף יותר ויותר להשתמש בשירותים של חברות פרטיות במקום בנקים, כדי להעביר, יש עכשיו יותר אופציות כדי להעביר כספים, לבצע עסקאות. העדפה שמתגבשת מאתגרת מאוד את המסגרות הרגולטוריות הקיימות, ולכן רגולטורים ברחבי העולם דנים כבר בשנים האחרונות, מהם הדרכים הנכונות בעצם לאפשר שירותי פינטק, ושוקלים כל מיני מנגנונים של פיקוח על תעשיית הבלוקצ'יין, על הפינטק בכלל ועל הבלוקצ'יין והיישומים שלו, כמו מטבעות וירטואליים או נכסים וירטואליים, הם אחד מהנושאים. דוח שהתפרסם שנה שעברה בנוגע למדיניות טכנולוגית או להטמעה של מדיניות טכנולוגית ברמה הלאומית מכוון ומסייע ועוזר לקובעי מדיניות בממשלות לפעול על פי מתווה ברור על מנת ליישם מדיניות של חדשנות ברמה לאומית במדינות שלהם, והם מדברים על ארבעה שלבים מרכזיים. ראשית, המתווה מציע לתמוך במחקר ופיתוח של טכנולוגיות הבלוקצ'יין במסגרות אקדמיות ובמסגרות תעשייתיות. שנית, הוא מציע לקבוע, וזה חלק מאוד חשוב, לקבוע מדיניות ותקנות ברמה אסטרטגית, לבנות תוכנית על מנת להטמיע את הטכנולוגיה ברמה הלאומית, וכמובן לתמוך בצורה מאוד אקטיבית באימוץ וביישום של הטכנולוגיה, גם במגזר הציבורי וגם במגזר הפרטי. שלב שלישי מדבר על קיום של הסדרה ומתן של יציבות משפטית לחברות הטכנולוגיה וליישומים שלהם, להמעיט כמה שאפשר בתקנות שמונעות שימוש בטכנולוגיות של בלוקצ'יין מחד, ולשמור כמו שצריך על הלקוחות ועל האינטרסים שלהם מאידך. הדוח ממליץ לגבש מסגרות רגולטוריות גמישות בהתחלה, שיאפשרו התנסות, כמו ארגז החול שאנחנו נשמע עליו היום, לקדם תשתיות לחיבוריות ולקישוריות של מידע ונתונים, ולהעצים כמה שיותר את הפעילות של הלמידה ההדדית ברשתות מומחים בינלאומיות ורשתות של מקבלי החלטות, על מנת שלא להמציא את הגלגל בניהול ידע, קוראים לזה ריוז, לקחת ידע שכבר נמצא והתנסה במקום מסוים ולשתף אותו על מנת לקצר את הדרכים של את הדרך ואת הזמן של היישום והשימוש בו. הקרן הזאת מדגישה שהבלוקצ'יין, כמובן, כמו שכולנו יודעים, או רובנו שעוסקים בבלוקצ'יין, יוצר הרבה מאוד הזדמנויות להעלאת פריון, לפתיחה של שווקים חדשים, לפיתוח של מודלים עסקיים חדשים, סקטורים רבים ומגוונים יכולים להשתמש בבלוקצ'יין, ועל מקבלי החלטות וקובעי המדיניות לתמוך בהתפתחויות האלה ולקדם את ההטמעה שלהם. אני מאמינה, ואני חושבת שרבים מאיתנו מאמינים, שטכנולוגיית הבלוקצ'יין היא אחת הטכנולוגיות המרתקות ביותר שנמצאות כיום בשוק. יש לו פוטנציאל שיבוש אמיתי
והוא מבטיח שקיפות בפעילות הכלכלית ומוודא שהפעילות מאובטחת, הוא משטח מרכזי כוח והופך את הדברים להרבה יותר מבוזרים ודמוקרטיים, ולא מעט משקיעים, יזמים, גופים, גופים בינלאומיים וממשלות רואים בבלוקצ'יין טכנולוגיה מהפכנית ורוצים להיות חלק ממנה. בישראל, הודות ליחידות הטכנולוגיות בצה"ל, לתעשיית הביטחון המתקדמת, לחינוך הטכנולוגי, ישראל היא גם עם מרכז חדשנות בצד של הפיתוח גם בתחומים הללו. הניסיון הרב בסייבר סקיוריטי ובטכנולוגיות פינטק מעמידים את ישראל ממש באדג' של החדשנות. הרבה מאוד מיזמים והרבה מאוד יזמים שנכנסים לתחום הזה, אבל צריך להודות בעצב רב, אני ממש מרגישה עצובה בעניין הזה, שבישראל לא קיימת חשיבה סדורה או תוכנית או איזשהו הליך של מדיניות של בחינה או של עיצוב של מדיניות אסטרטגית בתחום של הבלוקצ'יין, כמו שקרה לדוגמה בנושא של הסייבר סקיוריטי וכמו שכבר יש בתהליך ב-AI. ובעצם מה שיש לנו זה הרגולציה או ההתחלה של הרגולציה, או מה שהרגולטורים רוצים ומוכנים לעשות, כי רגולציה זה לא במקום מדיניות, זה צריך להיות חלק מהתהליך, אבל הוא בהחלט לא מחליף תוכנית סדורה עם ראייה לטווח ארוך, עם בחינה רוחבית. הרגולציה עוסקת, כל רגולטור עוסק בתחום שלו, אני מניחה שגם בממשקים, אבל בלי לראות את כל היכולות, את כל הפוטנציאל ואת החסמים והבעיות שהטכנולוגיה הזו מעמידה, יהיה קשה מאוד להסתפק רק ברגולציה. הרגולציה תיתן את מה שהיא יכולה לתת, בקצב שהיא יכולה לתת, כי הרי כולנו יודעים, וגם אלי ציין זאת, שהטכנולוגיה רצה הרבה יותר מהר מההחלטות הרגולטוריות, ואנחנו נשאר עם ההחלטות הרגולטוריות ובלי ראייה רחבת טווח וראייה אסטרטגית קדימה לפוטנציאל וליכולות של ישראל בתוך המסגרת הזאת. אז באמצעות היכולות הרגולטוריות, שזה כרגע המצב שלנו היום, הרגולטורים מתייחסים בגדול לשלושה היבטים מרכזיים של טכנולוגיות הבלוקצ'יין והמטבעות הדיגיטליים. הם מתייחסים לנותני שירותים פיננסיים ואיסור על הלבנת הון, מדברים על ניירות ערך ומיסוי, כמובן כל האינטרפייסים הבנקאות, ופה ושם יש גם פסיקה שעוזרת או לא עוזרת בעניין הזה, ואת זה כבר באמת נשמע מהמומחים. אז אני מזמינה את עורך דין ורואה חשבון רון צרפתי מ-B2C לספר לנו על סיכוני ציות ודגלים אדומים. בבקשה רון. תודה מילי ותודה ללשכה, ליורם ולכל החברים היקרים על ההזמנה. בזמן שיש לנו אני אסקור על סיכוני הציות ודגלים אדומים ולבנים בעולם הבלוקצ'יין והמטבעות הקריפטוגרפיים, וננסה לדון כמה שיותר בדרכי התמודדות, במשמעויות שעולות מן הדברים. קצת על עצמי, אני עורך דין ורואה חשבון, סמנכ"ל כספים ורגולציה ב-B2C, B2C פלטפורמת מסחר, בורסה למטבעות דיגיטליים, כמו ביטקוין בארץ מזה כ-8 שנים, והרקע שלי הוא בתחומי הרגולציה, הלבנת הון, מיסים, ובכלל כל היבטי רגולציה פיננסית, גם בחברות מסחר וגם ב-P2P lending, ונצלול עכשיו לפרטים. אני אדבר קצת כמה מילים על ביטקוין, אני יוצא מהנחה שמרביתכם מכירים את המאפיינים העיקריים ומבינים כבר מה זה. אני אזכיר כמה מאפיינים חשובים של הביטקוין שרלוונטיים לעולם של ניהול הסיכונים, ולא את כל המאפיינים הכלליים של הביטקוין. וכשאני מדבר על ביטקוין, אני משליך על כל שוק הקריפטו, אבל לא תמיד המאפיינים הם זהים מן הסתם, בעיקר למשל העולם המאפיין העיקרי שזה הביזור. אוקיי, אז הביטקוין הוא כמובן מטבע דיגיטלי לחלוטין, אנחנו מבינים את זה, הוא גלובלי במובן זה שלא משנה לו לאן אתה מעביר, מי עומד מאחורי זה, מי מחזיק את זה, לחלוטין בינלאומי, חסר משמעות מבחינת הביטקוין, מהכתובת שמקבלת, מהכתובת ששולחת, מי מחזיק אותו, כמה זמן לוקח להעביר טרנזקציה,
כל המאפיינים הטריטוריאליים מתבטלים לחלוטין, הוא חוצה גבולות במובן הזה, וזה האתגר הראשון שהוא מציב למערכת, כי יש פה סיכונים חוצי גבולות שאנחנו נדון עליהם בהמשך. כמו שכולנו מבינים, מבוזר לחלוטין, אין בנק מרכזי, מדינה מאחוריו, אנחנו מכירים את זה, להבדיל למשל מכל אלפי המטבעות, כמעט כל אלפי המטבעות האחרים, שהם ריכוזים ונשלטים בצורה כזו או אחרת, או מנוהלים על ידי גופים וחברות. הוא מאפייני עיקרי שלו שהוא גם שהוא קריפטוגרפי. יש פה קריפטוגרפי, הצפנה, הוא לא ניתן לזיוף למעשה, הפרוטוקול לא ניתן לזיוף, הוא מובטח, ומשליך על זה גם על ודאות של עסקה, כל עסקה, כל טרנזקציה למעשה סופית, ולא ניתנת לביטול, להכחשה, לשינוי. כל הבלוקצ'יין של הביטקוין הוא מבוזר, והוא שקוף גם. שקוף לחלוטין, הוא פומבי, והוא לא אנונימי. בסדר, יש פה שאולי יש סתירה, או חוסר הבנה, או מודעות לא נכונה, וגם הטעיה שקיימת בתקשורת. במובן הזה שהביטקוין הוא לא אנונימי, הוא בכלל לא אנונימי, הוא פסאודו אנונימי, מה שנקרא, הכתובות והטרנזקציות הן פומביות, חשופות לכל, יש פורטלים שאתה יכול לראות את כל הטרנזקציות בכל רגע נתון, כמה עובר, למי עובר, לאיזה כתובת, כמה עמלה שולמה, וההיסטוריה הזאת היא פתוחה לנצח, וגם צופה פני עתיד, רק שאנחנו לא יודעים מאחורה מי הבעלים, מאחורי הכתובות האלה, מי הישויות שמחזיקים בכתובות, בארנקים למעשה שמעניקים את הגישה לכתובות האלה, הבעלים לא ידועים, מחקר נוסף שאנחנו נדבר עליו בהמשך, אפשר להגיע למידע הזה, צריך להצליב אותו במקורות נוספים, אבל במובן הזה הוא שקוף, זה בטח לא כמו מזומן שברגע שעברת שטר של 100 שקלים, 100 דולר, נגמר ואין טרייסינג, אין מעקב, ולמעשה לצבע, לכסף אין צבע ואין ריח במובן הזה, אז הביטקוין הוא, לא, הוא שקוף לחלוטין והוא לא אנונימי, העברות שלו הן מאוד מאוד מהירות, לרוב זה דקות עד שעה, והן סופיות כמו שאמרנו, יש ודאות של העסקה. כמובן, כמו שאמרתי, שעוד מאפיינים, כמו שההצעה שלו מוגבל ב-21 מיליון, ושהמסחר הוא 24-7, יש הרבה מאפיינים שהם פחות רלוונטיים לעולם של ניהול סיכונים, אני לא נכנס אליהם מפת קוצר הזמן. איזה סיכונים קיימים לנו בעולם הקריפטו? קודם כל, סיכוני שוק. סיכוני שוק, סיכוני מחיר, חשש מבועה, תנודתיות גבוהה, נזילות נמוכה. זה בעולם של הכלכלנים, בעולם של הכלכלה המוניטרית והפיסקלית הרגילה. כל המשמעויות הכלכליות הרגילות, כמובן שהשוק הביטקוין צומח, שוק הקריפטו צומח, אבל לא מתקרב בשום צורה לשוק הפיאט, למטבעות הרגילים, או כמובן לשירותים הפיננסיים הרגילים, לשוק הסחורות, לשוק הנכסים הרגילים, אבל עדיין, ולכן הסיכונים, סיכוני שוק הם מאוד מאוד גבוהים, התנודתיות שלו היא גבוהה, בטח בשנה האחרונה וב-2017, למרות שאנחנו בשוק שהוא, שוק ההון שהוא לאחרונה גם מאוד תנודתי, אבל בקריפטו זה מאוד בולט. סיכונים תפעולים בולטים, הונאות, מניפולציות בפלטפורמות מסוימות, בעיות מול בנקים, קשיים שלא כל כך מתרחשים ביום יום בעולם הרגיל של המסחר. סיכוני הבטחת מידע סייבר, אנחנו מדברים פה על עולם דיגיטל לחלוטין, כמו שאלי ציין קצת בהתחלה, לנהל מפתחות פרטיים, לנהל סיסמאות למעשה, גישה לארנקים, הכל הוא אונליין לחלוטין, אין ישות שמפקחת, אין ישות שמנהלת, אני מדבר על כמובן ארנקים שהם בניהול פרטי ולא דרך צד שלישי כמו בורסות, לצורך כמו B2C, שיש גורם ריכוזי שמנהל, וגם הגופים האלה שמנהלים את המפתחות עבור הלקוחות, מנהלים את הארנקים עבור הלקוחות, עבור המשתמשים שלהם, חשופים להתקפות סייבר, לאובדן ולגניבה של מפתחות פרטיים, זה נפוץ, זה קרה המון, בהיקפים מאוד גדולים של מאות מיליוני דולרים, גם הבורסות הכי גדולות בעולם חטפו את זה, וזה סיכון שהוא מאוד מאוד משמעותי, רגולטור מצביעים עליו, הסיכון המשמעותי ביותר. סיכונים רגולטוריים כמובן שהיעדר הסדרה, היעדר רגולציה במרבית מדינות העולם, כמובן בישראל שהיא בפיגור, אבל היא עובדת על זה ומתקדמת. בשבוע הקרוב אמור להיות דיון שני בוועדת חוקה שמאשר הצו איסור על הלבנת הון, אני חושב שגם אדווה יגואר ידבר על כך בהמשך. ורגולציה פיקוח חלשים במדינות שהן יותר מוחלשות, יותר בעייתיות, זה נקודת חולשה בהיבט העולמי. וכמובן סיכוני הלבנת הון ומימון טרור, שגורמי פשיעה חמורה וגורמי טרור ינצלו את המערכת הזאת שהיא אונליין, שהיא לא מצריכה מפגש עם מוסדות פיננסיים, עם גורמי אכיפה, להיפגש עם ערך משמעותי של כסף, אם הערך של הביטקוין הרי כבר הוא 30 או 40 אלף דולר גם בשיא, זה הבדל משמעותי מביטקוין שהיה פעם דולר או 100 דולר, 1,000 דולר, כי זה אומר שכל יחידה קטנה יש לה ערך הרבה יותר גבוה ופוטנציאל להלבין הון שעולה וגובר. מחיר הביטקוין, כמובן שזה תמיד מעניין להסתכל על זה, יש לו גם משמעות בחינת הניהול סיכונים, כמו שציינתי מקודם, התחיל אי שם בקרוב ל-0 דולר, סנטים בודדים, וכולנו רואים את הגרף הזה, איך הוא קפץ ומשתנה, השיא ב-2017, השיא המשמעותי הראשון, בסוף 2017, תחילת 2018, והקפיצה כמובן שהייתה
בחודש שעבר, שכולנו נחשפנו אליה, אזור 40 אלף דולר, והמוגזיב ה-30 אלף דולר. מה שמעניין פה שבעיקר הדומיננטיות השולטת של הביטקוין, שהוא מעל 60% מכל שוק הקריפטו, הוא כבר קרוב ל-600 מיליארד דולר, מתוך שוק שכבר הגיע אזור הטריליון דולר, וכמו שאנחנו מבינים, ביטקוין הוא הדומיננטי ביותר, הוא נושא הבשורה המשמעותית ביותר, וזה דיון כשלעצמו, ביטקוין ביחס לשאר המטבעות, ואנחנו מבינים את התנודתיות המשמעותית פה, ואת כל ההיבטים שגוזרת עלינו גם מבחינה כלכלית, וגם מבחינה ציוד, וכל הסיכונים שציינתי לפני כן. איך בסוף אנחנו נפגשים, אנחנו משיגים את הביטקוין, את הקריפטו, פחות אני חס להיבטים של איך באמת קונים אותו וכן הלאה, אלא בעיקר להשליך על הסיכוני ציות, הסיכונים שנלווים לכל אחת מהפעולות האלה. אז בקריאה, בסדר, קריאה זה מיינינג, למעשה הייצור של הביטקוין מאפס, פסק דין חשוב של בית משפט מחוזי תל אביב, ישראל מיינרס, שזה חברת קריאה, שהיא גם לקוחה של B2C, זה פורסם בתקשורת בפסק הדין, הגישה למעשה עתירה לבית משפט נגד בנק איגוד, שלא הסכים לנהל את לא הסכים שיתנהל את החשבון בנק אצלו, ותכניס כספים שהמקור שלהם בהמרה של ביטקוין שנכרה, ובית המשפט אמר שבסוף מטבע שנכרה מאפס, מטבע בתולי, במילים פשוטות, זה מטבע שנוצר כרגע, ואין חשש על בנת הון, הוא נוצר, ונתיב הכסף, נתיב המטבע פה לצורך עננו ברור, ורק צריך לבחון עכשיו את נתיב הכסף, נתיב הפיאט שמגיע מצד שני, וזה בהיבט של הקריאה, זה היה חשוב ביותר. כמובן שאת עמדת היועץ המשפטי לממשלה, וגם גישת הרשות לאיסור הלבנת הון, ומון טרור שדיברו על זה שגם קריאה, אין פה איום בכלל, אין פה סיכון, הסיכון הוא אפס, כי למעשה הביטקוין נוצר, או המטבע נוצר, מאפס. ממש כמו זהב שנכרה עכשיו במכרות זהב באפריקה, אז אותו עיקרון, כי למעשה לא יכול להיות באפשרות של הלבנת הון או מימון טרור. האפשרות השנייה, שהיא קיימת, היא נפוצה מאוד גם בישראל בגלל היבטי הרגולציה, ואנשים בסוף רוצים לחסוך בעמלות ורוצים את הפרטיות שלהם, זה למעשה לקנות ולמכור מאדם פרטי. מבחינת הסיכונים יש פה כמובן סיכון מוגבר, גם להלבנת הון ומימון טרור, אתה לא יודע בסוף ממי קנית, איך קנית, למי העברת, בטח אם זה עסקאות במזומן, יש פה גם את חוק צמצום שימוש במזומן שנכנס בארץ בתוקף, וגם כמובן סיכון מאוד מאוד גבוה, אנחנו רואים את זה הרבה, נפוץ מאוד לתרמיות, להונאות. זה לא באמת ביטקוין מה שהעבירו לך, אתה חושב שהעבירו לך טרנזקציה של ביטקוין, וזה לא באמת עבר לארנק שלך, לכתובת שלך, השטרות מזויפים, יש מלא מלא זיופים, מלא רמאויות, ולכן זה לא מומלץ, וגם במקרים האלה פה צריך לבחון גם את נתיב המטבע, שאנשים לא יודעים לעשות את זה באופן פרטי כמובן, וגם את נתיב הכסף. עוד מעט נדבר על נתיב המטבע, גם איך בודקים אותו. כמובן שאפשר לקנות ולמכור גם עם גופים מוסדרים, חלפנים, צ'יינג'ים כמו ביטס אוף גולד, שהוא הכי גדול בארץ, וקוין מאמה, שחברה ישראלית שפעילה מאוד בחול, והיא מצליחה מאוד בינלאומית, אבל לא עובדת בארץ בגלל רגולציה, או בבורסה, פלטפורמת מסחר, שהיא אקשיינג' לכל דבר ועניין, כמו B2C פה בארץ, החברה שאני עובד בה, קוין באיזו שהיא חברה שהיא רגולת בארצות הברית, ובייננס, שהיא הכי גדולה בעולם, ביפר, חברה שהיא בורסת מסחר, שבסוף יש בה המון המון סיכונים, בסדר, בגדול זה מערב פרוע של מסחר במנבות דיגיטליים, אבל היא הכי גדולה כרגע. וחברות כאלה צריכות לבחון גם את נתיב המטבע, גם את נתיב הכסף, כל האחריות פה למעשה למניעת הלבנת הון ולנהל את כל סיכוני ציות הללו מוטלים על הגופים האלה, פחת ה-KYC, הכרת הלקוח, ה-ML, anti-money laundering, לעשות מוניטורינג, לנטר את הפעילות, לעשות טרייסינג, לעקוב אחרי התנועות של המטבעות והכספים, וריפורטים כמובן לדווח לרשויות מה שצריך. יש למטה בהמשך לינקים למי שרוצה למאמרים שכתבתי, מאמר שכתבתי גם סרטון שצולם על מה המשמעות של לקנות מן אדם פרטי או מגוף מסודר, גם מבחינת הסיכונים. איך בסוף עושים את הבלוקצ'יין אינטליג'נס, את הניטור על הבלוקצ'יין, KYT, Know Your Transactions, מה שנקרא, יש גופים, גופי מודיעינים, גופים טכנולוגיים מאוד מאוד מובילים, גם בארץ, גם בעולם, צ'אנליסיס הגדולים ביותר, חברה אמריקאית מצליחה, מה שנקרא הרולס רויס והמרצדס של העולם הזה, עובדת עם גופי ביון, רשויות אכיפה בעולם, גם בארץ וגם בכל המדינות המובילות, גם עם חברות מובילות בתחום, מעשה מנטרים את הטרנזקציות על הבלוקצ'יין, אוספים מידע גם ברמת הבלוקצ'יין וגם מאגרי מידע חיצוניים, עוקבים בדארקנט, עוקבים אחרי הארנקים וכתובות של גורמי טרור, חוקרים בכל רשתות שאפשר, גם מול האקרים ומשיגים מידע מהעולם הרגיל, מהעולם המודיעין הרגיל, יודעים להצליב בין הגורמים האלה ולתת לך תמונת מודיעין טובה לגבי טרנזקציות, לגבי כתובות,
כנ"ל ווייטסטרים הישראלים, סטארט-אפ מצליח ישראלי שעושה את זה כנ"ל בהיקף יותר מצומצם, ומצליחים ויודעים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד טובה, ואליפטיק שזה הבריטים, מה שהם בסוף עושים, הם מנטרים את הבלוקצ'יין באמצעות כלים שונים, וכל המחקרים שלהם ושל גופים אחרים מראים, שעם כל האיומים האלה שיכולים להיות על ה... בשימוש בקריפטו להלבנת הון, מימון טרור, ובכלל פשיעה חמורה, לסדר גודל של 1% בלבד מכל הפעילות בביטקוין, או בכלל גם בקריפטו, במטבעות שנבדקו, שמעורבים בסוף בהלבנת הון או פשיעה חמורה, שזה כמובן נמוך מהשימוש בפיאט במטבעות הרגילים, בעולם הפיננסי המסורתי, בטח ביחס לפעילות אשראי, פעילות של גמחים פה בארץ, יהלומנים, עסקאות רכב, חשבוניות פיקטיביות, כל הגורמים, כל דפוסי פעולה שאנחנו מכירים בהלבנת הון. כל האיום הזה מפחיד הזה של קריפטו והתדמית שיש לו בתקשורת, היא לא כל כך מגובה בנתונים, ובמחקרים שהם מאוד מאוד אמינים וכבר עמוקים. ככה, מבחינת האיומים בגדול מה שיש לנו, הפעילות שהיא פחות בסיכון זה כמובן גופים מסודרים, אקשנג'ס וגופים מסודרים, שימוש בארנקים שהם בטוחים או שהם מנוהלים בצורה נכונה ומפוקחת, מיינרס קריאה כמו שאמרתי, הפעילות שיותר מסוכנת שמעורבת קריפטו, זה כמובן גמבלינג, הימורים באינטרנט, יש בזה לא מעט, אתרים שבסוף אתה יושב ומאמר באינטרנט, מול גוף שאתה בכלל לא יודע מי מנהל אותו, ואתה משלם להם ומקבל את הפרסי שחייה שלך בביטקוין או מלבעות אחרים, תוכנות של מיקסים, לעשות לך הרבולים של הטרנזקציות, אנחנו דיברנו על קודם, הזכרתי איך עושים ניטור על הבלוקצ'יין ומעשה, בודקים את הטרנזקציה ועוקבים אחרי טרנזקציות וכתובות, ואותם תוכנות מיקסרים של הרבולים, מערבלים את הטרנזקציות ולמעשה משבשים את הפעילות ניטור, אז זה בפעילות בסיכון גבוה, דארק מרקט זה כל הפעילות ברשת האפלה של האינטרנט, גם סחר בסמים, גם מימון טרור, וכמובן כל ההונאות, סקמים והרנסומוויר, כל הכופרות, כולנו מכירים את הסיפור של שירביט שפורסם, שבסוף לא שילמו כופר בביטקוין, וחטפו על זה לא מעט. קצת דוגמאות שמה שקורה בעולם, בסדר? מקרים שהם די, חלקם מאוד מאוד טריים וחלקם השנים האחרונות, אבל מאוד משמעותיים. כמובן ארצות הברית זה השריף הגדול גם בתחום הזה, שהיא תופסת מישהו, מכניסה אותם עמוק של שנים לכלא, כנסות של מאות מאות מיליוני דולרים על גופים שלא מתנהלים בצורה מסודרת או מלבינים הון, מאפשרים אימון טרור. אנשים שנכנסים לכלא, גם בארץ, יש לנו כמה מקרים, היום פורסם אפילו מקרה בוויינט, זה מצד ימין, אתם יכולים לראות את זה, על בחור צעיר שהוגש עם כתב אישום על עבירת מס חמורה, זה בכלל בפרשת טלגרס של גם יש שם ככל הנראה סחר בסמים וחשד לעבירות של הלבנת הון, גם משימוש בקריפטו, גם כי הם קיבלו ביטקוין כתשלום, וגם להבנתי יש חשד שהם גם סחרו בביטקוין בלי אישור רגולטורי, בלי רישיון ובלי דיווח למס הכנסה, כמו שהרשויות מאוד מאוד נלחמות בזה, כמו שאמרתי, בטח בארצות הברית, כנ"ל גם על גוף שעשה מיקסינג ואפשר הלבנת הון בטרנזקציות של ביטקוין. עוד מקרים מאוד מפורסמים של מימון טרור, מה שאתם רואים פה זה פרסומים, מצד שמאל זה של דאש, דאש שפרסם איך הוא רוצה לגייס תרומות, ומוקף שם בעיגול, כתובת התרומות של דאש, ובאמצע זה של החמאס, כתובת גם לתרומות, מימון קמפיינים, מה שפעם היית תורם לעמותות אפקטיביות במזרח ירושלים, ילדים ונזקקים, זה היה מגיע לחמאס, עכשיו קל להם, מפרסמים כתובת לביטקוין, ושזה פורסם, אני אמרתי, מי שהכי מאושרים מהפרסומים האלה, זה השבק והמוסד, עשו להם חלים קלים, עכשיו קל יותר לעקוב אחרי הכסף שלהם, אחרי הביטקוין שהם קיבלו, לאן עובר, לאיזה ארנקים, איפה מפגשים עם כסף, איפה ממירים אותו, אם זה באיראן, אם זה בעזה, אם זה בכלל באירופה, או בארצות הברית, כמו שאחד החשדות שעלו פה. ואת אומר מצד אחד, יופי, זה טוב לרשויות, יכולים להתחקות אחרי זה, ומצד שני אומר, רגע, אבל גם החמאס, מה, הם כאלה טיפשים ודאש ולא יודעים שיכולים לעקוב אחריהם, אז הם מבינים את זה, ולפני כמה חודשים דאש פרסם כתובת לתרומות במונרו, שזה מטבע שבהגדרה שלו בפרוטוקול הוא אנונימי לחלוטין, ואי אפשר לעקוב אחריו בהגדרה, ולאחר מכן IRS, ה-FBI פרסמו גם מכרז מי יכול לפצח את הפרוטוקול של מונרו ואת ה-Lightning Network, אבל זה קצת מתקדמים. זאת אומרת, יש פה מרדף של חתול ועכבר, מי ישיג את מי, והם כן מקבלו תרומה בביטקוין, כי בסוף ביטקוין יותר קל להמיר אותו לכסף, יופי, הם מקבלו תרומה במונרו שהוא אנונימי, אבל איך אתה עכשיו תמיר אותו לכסף, צריך לשלם לפעילים שיחרו מנהרות, ולקנות בזה אמצעי לחימה דרך סודן או מצרים, בסוף צריך להיפגש עם כסף, ביטקוין הוא יותר נזיל. זה בדוגמאות של הטרור, כמובן יש פה הרבה מחקרים שאפשר לראות אותם, נגישים גם באינטרנט, גם שווייטסטרים הישראלית חקרו ופורסם בגלובס, שוב דאש חמאס הם מאוד חזקים פה,
מבחינת בארץ, בסדר? שכמובן שזה מקבלים את העקרונות האלה, גם מה-FATF, שזה הארגון הבינלאומי למניעת הלבנת הון ומימון טרור בעולם, הגישה מבוססת סיכונים, היא אומרת ככה, יש דגלים אדומים ויש דגלים לבנים, דגלים אדומים זה לא פעילות שאסורה, זה פשוט אלרטים, זה התראות שצריך לשים לב אליהם, סיכונים שצריך לשים לב אליהם, שאם הם קורים, הגופים הפיננסיים או המשתמשים צריכים לשים לב, לדווח או להימנע מהפעילות הזאת, לדווח כמה לרשויות. בעמדה של היועץ המשפטי לממשלה והרשות לאיסור הלבנת הון, בטח גם הדבק קצת תרחיב על זה בהמשך, יגור תרחיב על זה בהמשך, זה כל מיני ארנקים כתובות עם אינדיקציה שלילית, כמו שאמרנו, white stream או chainalysis, בודקים ויודעים לתת אינדיקציות, אנחנו מתור אנשים פרטיים מאוד קשה לקבל את המידע הזה, כל מי שמשתמש במיקסרים, כמו שציינתי, או מטבעות אנונימיים, מי שפועל מול גופים לא מוסדרים, הרבה פלטפורמות ומסחר, בורסות וגופים, אפליקציות שאתה קונה דרכם, סוחר דרכם, שלא תחת רגולציה. יש עוד רשימה מאוד ארוכה של דגלים אדומים, זה בעמדה של היועץ המשפטי לממשלה מפורסם, גם במסמך של רשות איסור הלבנת הון, אפשר לזמין באינטרנט, אין בעיה, שצריך, אני אפנה אותו, אני אשלח לו, יש עוד רשימה ארוכה, והדגלים הלבנים, כמובן, רשימה מצומצמת, 3 דגלים לבנים, שהיועץ המשפטי לממשלה מדבר עליהם, זה פעילות בהיקף נמוך, בסדר, זה אלפי שקלים בודדים, מאות שקלים, יכול להיות בזה הלבנת הון, אבל סיכון למערכת כמערכת הוא מאוד מאוד נמוך, אז לא צריך להתרגש מזה, וצריך שכל הבנקים עכשיו ירדפו חמי שביר 1,000 שקל בביטקוין, ואין לך לא לתעד, להוכיח, מטבעות של קריאה דיברנו, ומי שמשתמש בסוף באותו ענק, שהוא שלט עליו ולא של צד שלישי, והוא יודע להוכיח באמת שהוא לא... שהוא לא עשה עוד פעולות כלפי חוץ, ואז למעשה הוא אומר שהכסף נקי, כי הוא הכניס אותו מצד אחד, יחזיר אותו למקום אחר, ואפשר לראות למעשה שבדרך לא עבר כסף עם גורמים חיצוניים. קצת על סייבר, כמו שאלנו באירוע של שירביט, אני קורא לזה הביטקוין והקריפטו כתשלום כופרה, בסדר? כמו הסיפור של שירביט, מישהו שפורץ לגוף מסוים ואומר לו, אוקיי, תנפתי לך מידע, אני משבש לך את המערכות, רוצה שאני אשכח לך את הנעילה, את ההתקנה, קיים לי בביטקוין, למה? כי זה נוח, פעם זה היה מזוודות, פגוש אותי שם, שלח לי איזה העברה כספית בסוויפט לחשבון בקיימן או בבעיה בבטולה, פה זה פשוט, שלח לי ביטקוין לכתובת כזו וכזו, שלום, תוך דקה עברה הכסף שלו. נגמר הסיפור. אז גם בנקים, גם חברות פיננסיות, גם גופים רגילים חטפו הרבה פריצות ומשלמים להם בביטקוין או שלא. בביטקוין, כמו שציינתי קצת בהתחלה, כיד לגניבה, כי מאוד קל בסוף. אם מילי עכשיו מנהל תרנק, עם הביטקוין, ואני עוקב אחרי מילי, ואני יודע את ואני יכול אולי לפצח את הסיסמה שלה בצורה כזו או אחרת, או לצלם אותה, או לשתול לה איזה הזנה בבית, ולעקוב ולנסות לאתר את המפתח הפרטי שלה. ושיש את המפתח הפרטי או את הסיד של הארנק, אני יכול לגנוב את כל הכסף שלה ולרוקן, ובגדול נגמר הסיפור. די, אל תהרוס לי את שנת הלילה. רון, רק בשביל, אני לא רוצה ככה לקטוע אותך, אבל אני חושבת שכדאי להעלות את החידה הקבועה ששואלים, אני לפחות שואלת את הסטודנטים שלי, מה לדעתכם המטבע שעושים בו הכי הרבה הונאות בעולם? בסדר, דולר, לא? יפה, כן, אז אני חושבת שכדאי ככה... לא הכנתי מראש, אבל זה די ברור, כן. לנו לפחות זה ברור. נכון. אין פה בכלל שאלה, כולנו גם רואים את הסדרות על הסחר בסמים, מה קורה עם הדולר. אמרנו גם בורסות, גם גופים שעוסקים בתחום, הם יעד משמעותי לפריצה, ויש פה גם דיון מאוד מאוד משפטי עמוק, שאין תשובה חד משמעית, האם תשלום כופר הוא חוקי, אם שירבית אתה משלם את זה, היה עבירה על החוק, אנחנו יודעים שיש גופים גם ששילמו, בסדר, תעשו גוגל, תראו כתבות על גופים טכנולוגיים גדולים, גם בארץ, גם בעולם, לא רק טכנולוגיים פיננסיים, משלמים כופר, שילמו. יכול להיות שהם יודעו ויכול להיות שהם יכחישו את זה, אבל בפועל ידעו שהם שילמו, וההנחה היא שהם לא באמת עוברים על החוק, אפילו שאולי הם מסיים פה להלבנת הון ומשלמים לגורמי טרור, גורמי פשיעה, כי בסוף האקר מצפון קוריאה או האקר מאיראן, הכסף פה הוא חשוד גם כמובן להלבנת הון פה לעבירות חמורות, אבל גם פה שאולי הוא משמש גורמי טרור, והגיע יכול אפילו להגיע למדעני גרעין באיראן לצורך העניין, וזו עבירה נוספת על פי חוק הגרעין מה שנקרא, אבל מצד שני, יש הגנה מן הצורך, השאלה עם הגוף הפיננס הזה, צורך אני תקפו עכשיו את בנק הפועלים, ויגידו, תשלם לנו עכשיו מיליון דולר בביטקוין, אם לא, המערכת שם מושבתת, וכל המידע על מיליוני הלקוחות שלך זולגים. אז מה הוא יעשה? הוא חייב להגן על הלקוחות שלך. בין הפטיש לסדן. כן. לכן לדעתי פה, כמובן בנסיבות מסוימות, אפשר להגיד שאם אין ברז, זה חוקי לשלם, זה דילמה, דילמה משמעותית שצריך לנתח אותה כמובן תוך כדי אירוע ולפני. מומחי סייבר, מומחים משפטיים וכן הלאה.
זהו בגדול מבחינתי מבחינת הלוחות זמנים. נהדר. תגיד לי שיש עוד זמן, מוזמנים כמובן. לא, אנחנו צריכים להמשיך הלאה, אני ממש מודה לך. יש פה את הפרטי קשר שלי, מוזמנים למצוא אותי קשר בוואטסאפ, במייל, איך שרוצים לשאול שאלות בשמחה, גם בי-טו-סי. אני לרשותכם, ושוב תודה על ההזמנה והמשך יום מוצלח. המון תודה רון, תודה רבה לך. יופי, החכמנו, ואנחנו נמשיך הלאה. אני אבקש מדוקטור גיטית גור גרשגורן, שהיא יועצת לשוקי הון, והייתה בעבר הכלכלנית הראשית של רשות ניירות ערך פה בישראל, להציג לנו ולהחכים אותנו בנושא ארגזי החול. בבקשה גיטית. תודה מילי ושלום לכולם. אז כן, אני רואה את עצמי כבוגרת הרגולציה, אחרי 12 שנים, בוגרת ולא מבוגרת, אדגיש. אחרי 12 שנים ככלכלנית ראשית, באמת אני חושבת שבשנים האלו ראיתי את ההתנגשות, ואחר כך התהליך, אולי אפשר להגיד אפילו הניסיון לרומן מסוים בין הטכנולוגיה לבין הרגולציה. גיטית, נעלמת לנו. עכשיו חזרת. אתם לא שומעים אותי? אוקיי. אם יהיה לנו עוד הפרעות, אני פשוט אחבר את הלנדליין, את הקווי. אז בעצם 10 דקות לדבר על ארגזי חול, או בכלל על הסדרים רגולטוריים לעידוד חדשנות פיננסית, זה מעט, ולכן אני אגע בדברים, בוודאי לא באופן ממצה, ואני מפנה אתכם להרבה מאוד אינפורמציה שהיום נמצאת ממש בחודשים האחרונים. אנחנו רואים גם יצא דוח של ביס, גם יצא של הבנק העולמי, וכמובן כל אחד מהמדינות שבעצם מתפעלות, וכבר יש לנו כאלה, אני אבוא על זה, שיש לנו כאלה שכבר יש להם הרבה מאוד ניסיון בארגזי חול רגולטורית, מציאות דוחות שלהם, מפיקות מסקנות, ואני מפנה את כל מי שירצה הרחבות לדוחות האלה. עכשיו, לגבי פינטק, ופינטק בישראל, אני חושבת שכבר כל כך הרבה כנסים דיברנו, וזה די ברור, גם הצמיחה, גם המיקום, זה ככה רשות החדשנות פרסה בשנים האחרונות את הפינטק הישראלי, זה לא הזמן והמקום לפרוס את היתרונות שלנו כפינטק ניישן, אבל אני חושבת שזה הבסיס. עוד דבר שגם אני באופן לא ממצא ככה רוצה להראות לכם את מבחינת נקודת מבטו של רגולטור, תראו, כשאנחנו מסתכלים על האפשרויות של הפינטק, של הטכנולוגיה בשוק ההון, זה ברור שאיפה שלא נשים את האצבע, בעצם יש לנו אמצעים חדשים, כלים חדשים, אפילו דרך חשיבה ודרך התנהלות אחרת שנגזרת מהטכנולוגיות האלה, וכשאנחנו, וגם הרגולטור מסתכל על זה, הוא ללא ספק רואה אפילו מנקודת המבט שלו הרבה מאוד יתרונות שיכולים לצמוח, בין אם מדובר בשיפור של נגישות, להרחיב את הנגישות של כלל האוכלוסיות, גם אם אנחנו מדברים אפילו על הקטנת טעויות, על הגדלת היציבות, על הגדלת נזילות, דברים שהרגולטור עוסק בהם ביום יום, וללא ספק מודע גם ליתרונות שהטכנולוגיה הזאת יכולה להביא. הבעיה היא, ופה אני מתחברת לכותרות ולשיח גם שהיה קודם, הבעיה היא שהתמונה הזאת היא בעצם מתנפצת כשעולים הדגלים שהם לחם חוקו של הרגולטור, כי הוא אמון על הסיכונים הסיסטמיים ועל הממשל התאגידי והיציבות וחובות האמון, ובעצם כשהוא רואה את לצד כל הטוב הזה אם תרצו, אז הוא רואה את כל הדגלים האדומים האלה שמבלבלים ומכניסים אותו להרבה מאוד סטרס. ואז אנחנו בעצם מקבלים מצד אחד את הרגולטור, ומצד השני את הפינטקיסט, או את המשבש אם תרצו,
ובאמת פה גם זה אפילו לא מסכם את הבעייתיות או את העולמות והדאגות שכל אחד מהם אפוף בו. הם לא מדברים את אותה שפה, אין להם את הכוח האדם בכלל שמתאים, עם רגולטורים בדרך כלל מעסיקים ומאיישים או מאוישים על ידי רואי חשבון ומשפטנים בוודאי, אולי מעט מעט כלכלנים, לא, זה לא אותם אנשים שיכולים להתמודד, לא עם הטכנולוגיה, לא עם החדשנות, זה לא מדבר. הרגולטור לא מכיר את העסק הזה, הוא לא מכיר את הטכנולוגיה עצמה, הוא לא מכיר את הסיכונים, ואנחנו יודעים עד כמה חוסר ידע גורר אחריו חשש, והרבה פעמים חשש הוא overrated, שהוא מוגזם. הוא מאוד מאוד חושש ממה שהוא לא מבין ומה שהוא לא רואה, הוא חושש מהדברים שהוא מפספס, וכמובן גם מכשלים טיפוליים, מימוניים, וכמובן מהסיכונים וגם המערכתיים שזה יכול להוביל, אבל הוא גם חושש מהתקדימים וההשלכות ההסדרתיים, גם המשפטיים, גם החשבונאים, כי תזכרו שרגולטור, לא, הוא לא פועל בתוך וקום. רגולטור הזה במשך תקופה מאוד ארוכה, הוציא כבר החלטות, יש לו כבר פעולות אכיפתיות והסדרתיות, ועכשיו הכל צריך להתיישב, הדבר הזר הזה, החדש הזה, צריך להתיישב עם כל הדברים האלה, וזה יוצר הרבה מאוד חשש, תסכול ופחד. הוא גם לא מתואם לעמוד בלוחות הזמנים, לא, הוא צריך להעביר, יש הליכים, יש צוות שצריך לעבוד ולקבל חוות דעת, הכל צריך להיות סגור מכל הכיוונים, לא תואם ללוחות הזמנים שאנחנו רגילים ומכירים בתעשייה. הוא לא מתוגמל על ההצלחות, הוא לא מתומרץ להסיר את החסמים, צד של ההפסד אצלו, כן, הדאונסייד, אם חלילה יקרה במשמרת שלו משהו ייפול או משהו, הוא מאוד גדול, הוא כמובן יכול לאבד את מקום עבודתו, אבל גם כרגולטור יותר, הוא כמובן יואשם וישלם את המחיר הציבורי על זה, אם לא המשפטי, אבל באפסייד, בעוד שבעולם פרטי, אנחנו רגילים לקבל גם שם תגמול על הצלחות, פה אין לו תגמול, ואפילו אין לו, הוא לא נמדד על זה, ואני אחזור לזה בהמשך. אין לו גם את הכלים, את התשתית ואת המשאבים, בעצם לסגור את כל הפערים האלה, ללמוד את הטכנולוגיה, את העסק, את הסיכונים, לקצר את הלוחות זמנים, להביא את האנשים שמתעסקים בזה ויכולים לעזור לו. זה, אתם חייבים לזכור, במיוחד גם כשאנחנו מדברים על לוחות זמנים, זה קצת כמו לקבוע תור לרופא. כשאתה קובע תור לרופא, אז שואלים אותך ישר, האם זה התור הראשון? ואתה יודע שאם אתה תגיד שזה התואר הראשון, אז אתה תקבל איפשהו רופא מומחה, כן? תקבל איזשהו תואר בעוד חודש, אם לא יותר קדימה. בעוד שאם אתה כבר נמצא, אתה כבר, מה שנקרא, בסדר העדיפות, בסולם סיכונים שלו, יטפל בך מיד. ואם תוסיף את זה שלא רק שהפינטקיסט הוא חדש, אלא הוא גם קטן, אז גם בסדר העדיפות שעושה לעצמו הרגולטור מבחינת הסיכונים, הוא לא מגיע לקדמה, לא בלוחות זמנים, לא בהשקעת משאבים. ועוד משהו שהוא לא פחות חשוב, הרגולטור בעצם מורגל בהליכים של צפה, בחן, העתק ושלב, ולמה אני מתכוונת? הוא בא, מסתכל בעצם, ובהרבה מקרים בצדק, מסתכל על הרגולציה בעולם, נותן לה קצת זמן להתבשל, בוחן אותה, ואז מעתיק את אותם היבטים רגולטוריים שרלוונטיים, הרבה פעמים הוא משלב מכמה מקורות רגולטוריים, הרבה פעמים הוא מוסיף שלייטקס על רק כדי להיות בטוח על מה שכבר עשו במקום אחד, במקום שני, וזו כך עובד, וזה כמובן לא כל כך עובד, כשאתה צריך בעצם להסדיר את הפינטק, בלוקצ'יין, פינטק באופן כללי. ובאמת זה לא רשימה ממצה של הקשיים. מהצד השני, גם הפינטקיסט לא מדבר את השפה.
לא רגיל לקבל את הייעוץ המשפטי ולהכיר את החוקים, הרבה פעמים בכלל הוא לא ער להם, אין לו את הרכב כוח האדם המתאים, הוא מעדיף לשלם לאנשים שיודעים ויכולים לקדם את העסק, כמובן גם מבחינת הטכנולוגיה, גם מבחינת השיווק שלה, גם מבחינת הגיוס כמובן של הכספים, ופחות לתחומים האלה של הפציעות. הוא לא מכיר את הסביבה הרגולטורית, הוא לא יודע, הוא לא מבין בכלל למה כל הכפילות הזאת, ואיך זה יכול להיות שיש כל כך הרבה גופים, ומי עושה מה, ואם כבר דיברתי עם מישהו, איך יכול להיות שעכשיו מישהו רוצה משהו אחר, ואולי בהרבה חלק מהמקרים הם רוצים גם דברים סותרים, ואיך זה יכול להיות שאני שואל ולא בהכרח עונים לי, ואם עונים לי, לא הבנתי מה הם ענו לי, שאלתי, הם חזרו על השאלה שלי, הם בכלל לא נותנו שם תשובה, הוא לא מבין איך זה עובד, הוא הרבה פעמים מפחד להיות על הרדאר, זאת אומרת, אם אני כבר אשאל את השאלה, אם אני אגש, אם אני אדבר, אז אני אביא על עצמי חשיפות שלא הייתי רוצה, כי עכשיו הרגולטור יכיר אותי. אנחנו מכירים את זה במיוחד אצל הישראלים, הם לא, עדיף לא להתעסק, לא ידעו מי אני. הוא לא יכול להסתלג ללוחות הזמנים בצורה אובייקטיבית, העולם שלו לא עובד, הקצב בעולם הטכנולוגי בכלל, והפינטק היא בפרט הרבה פעמים לא רלוונטי, אני כמובן עושה פה הכללות על פני פינטק בכלל, על פני רגולציה בכלל, אבל אתם תסלחו לי כדי להעביר את הנקודה. הוא לא בהכרח מתוגמל על ציות, גם זו נקודה חשובה, כי הרבה פעמים גם המשקיעים של פינטק בעיקר, וגם הצרכנים שלו, לא מתגמלים אותו על ציות. גם לא הסביבה לא מתגמלת אותו על ציוד, וגם זה בעיה. הרבה פעמים הוא גם לא רואה את ה... וזו נקודה שחשובה לשוק הישראלי, הוא לא רואה את היתרון בלעבוד עם השוק המקומי, כשהוא עושה את העלות תועלת על כל ההכוונה וההיערכות שהוא צריך, וההתאמות שהוא צריך כדי להתאים את עצמו לרגולציה הישראלית הייחודית, אל מול גודל השוק, וכמובן ההתאמות הנוספות שהשוק דורש, הוא לא רואה את זה כמשהו שהרבה פעמים מקדם אותו או משתלם לו. ובניגוד לרגולטור, הוא דווקא מורגל בהכלה של כישלונות. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהסטארט-אפיסט טוב באופן כללי, מנסה נכשל, ובשיח שלו עם הרגולטור, הרגולטור כל הזמן משדר לו רק חשש של... הוא מתעסק רוב הזמן במה יקרה אם תיכשל, אבל בוא תסביר לי, ובוא תבטיח שלא תיכשל, ובוא תדאג, ובוא תשים לי כל מיני מנגנונים להבטיח שלא תגיע לכישלון, וזה עולמות שמתנגשים. אז מה התוצאה של זה? התוצאה היא בסוף אי-וודאות מאוד מאוד גדולה, אגב לשני הצדדים, חששות לשני הצדדים, תסכול, אי-אמון לשני הצדדים. כשאת הרגולציה זה מוביל לאחת משלוש דרכים, דרך אחת זה התעלמות. התעלמות אומרת, בעצם אני ממשיך כרגיל. לא יודעת איך קוראים לך, לא יודעת מה אתה עושה, אני יודעת מה החוקים שלי, אני יודעת מה אני אוכפת, אם אתה מתאים, טיפול שם, אוי ואבוי לך. לא עושה שום התאמות, נעלם, אני מתעלמת מעצם קיומך. אפשרות שנייה, או לא משנה את עצמי, כן? יודעת שאתה קיים שם, תתאים את עצמך אליי. אפשרות שנייה, קיצון השני, זה בעצם אימנות. אומר, תקשיב, אתה בינתיים קטן, לא יודעת כל כך איך, אגב, זה הרבה יותר קטן, פה זה נראה כשווה גודל להתעלמות, אבל זה הרבה יותר קטן, זה אומר, אני לא אתעסק איתך, אני אתן לך איזשהו אקזמפשן, אני אפתור אותך מכל מיני סיבות, אבל אני לא אתעסק איתך. אתה תישאר שם בצד, אני מכיר בך, אני מכיר בחשיבות שלך, אני יודע שאנחנו לא מסתדרים, אתה תישאר בפינה שלך, אני אשאר בפינה שלי. באמצע יש יצירתיות. אגב, שוב, ברגולציה הרבה הרבה יותר צרה היצירתיות ביחס בעיקר להתעלמות ולהימנות. גם תעשיית הפינטק בוחרת באחת משלושת האסטרטגיות האלה. מצד אחד התעלמות, אלה אותם מפירים, אגב, זה יותר מצומצם ממה שאולי זה נראה פה, הם אומרים, אני אמשיך בשל. אני מקווה שלא ניפגש, צם עין, תומן את הראש בחול, אני מקווה שיהיה טוב, זה ההפרות אם תרצו. בצד השני, יש את האימנות, אתם אומרים, אתם יודעים מה? שכנעתם אותי, לא עושה איתכם עסקים, לא רוצה להיות כאן, או שלא עושה בכלל, או שעושה במקומות קצת יותר ידודתיים,
אבל עזבו אותי, שכנעתם אותי שאני לא רוצה להתעסק איתכם. ובאמצע יש את היצירתיות על כל מיני גווניה, אני קוראת לזה, ניחסתי את המונח regulatory avatar, בעצם התעשייה אומרת לעצמה, טוב, הרגולטור לא רוצה לשחק איתי, לשתף איתי פעולה, אני לא כל כך מכיר אותו, אני יוצר לי איזשהו כפיל, כן, אבטר כזה של רגולטור, ואני עושה איתו כל מיני דברים, אני בודק מולו כל מיני דברים, אני מפתח best practices מולו, אני מייצר איזשהו שיח מולו, לפעמים זה בשילוב איזשהו רגולטור, נציג מהרגולטור, לפעמים זה לגמרי באופן עצמוני, וזה איזשהו התמודדות, איזשהו ניהול סיכונים בין ההתעלמות להימנעות. חשוב לציין שהמצב הזה, ובעיקר הקצוות שאנחנו נמצאים בהם, לא עושה טוב לאף אחד. זה לא עושה טוב לא למטרות של הרגולטור, לגבי ההגנות שהוא צריך לספק, לא לחברות ולחשיפות שלהם, לא להשקעות שאפשר להביא, לא למעגלים היותר רחבים שהפינטק הזה צריך להגיע אליהם ולהצמיח אותם ולגלוש לתוכם, ובסוף אנחנו מקבלים בעצם פגיעה במשק, באותם יסודות הכי חשובים של הפעילות הכלכלית שלנו, הצמיחה, האבטלה, החברות הקטנות, כמובן שזה יוצר סיכונים סיסטמיים, אז אם מישהו שאל את עצמו למה אנחנו צריכים להידרש לנושא כמו הכנס של היום, אז זה בוודאי שם. אני חייבת רק להסתייג במשהו. זה כן נכון שהרגולטור לא ירוץ מיד כשמשהו מתעורר, איזושהי תופעה, ויסדיר אותה. כי יש גם הרבה מאוד יתרונות בזה שהרגולטור בשלו ונותן לתעשייה לצמוח קצת לבד. זה מאפשר גם לרגולטור וגם לתעשייה זמן. הבעיה היא אלמנט, זמן ומקום לגדול. הבעיה היא אבל מה קורה לאורך זמן, כי היתרונות האלה, הולכים ודוחים, ואני חושבת שאנחנו הופכים להיות ממש חסרונות, ואני חושבת שאנחנו כבר נמצאים עמוק עמוק במקום שזה חסרונות. עכשיו, חצי מילה על תפקידי הרגולטור, ושוב אני עושה פה הכללות על כל הרגולטורים הפיננסיים, אבל באמת להעביר את הנקודה. בגדול, הרגולטור תפקידו להסדר, לייצר את אותם כללי משחק, לפקח, ולאכוף אותם, לפתח שהם נעשים ולאכוף אותם. את זה הוא מכיר, את זה הוא יודע, בזה הוא עוסק, לזה הוא מכוונן, יש לו את האנשים, את השפה, הכל טוב ויפה. עם הפינטק, פתאום נוצרו לו עוד איזה שהם מטלות חדשות אם תרצו. פתאום הוא צריך לצמצם חוסר ודאות. זה לא שהוא לא צריך לעשות את זה גם בתעשייה הפיננסית, אם תרצו לקרוא לזה השמרנית או הוותיקה, אבל פה המשקל של זה, ההיקף של זה, המידה שהוא צריך לעסוק בזה היא הרבה יותר גבוהה. הוא צריך גם פתאום לאמץ או ליצור סטנדרטים וקווים מנחים לא אותם כללים רגולטוריים שהוא צריך לדעת, אלא דברים שהוא רגיל היה, שנותנים קיימים, סטנדרטים גלובליים עולמיים, שהוא יכול לפנות אליהם. בגלל שאנחנו בעצם בתעשייה שהיא כל כך חדשה, כל כך דינמית, שעוד אין אפילו את הסטנדרטים והקווים המנחים, שיש עליהם איזשהו קונצנזוס עולמי, אז גם את זה פתאום הוא צריך, עם כל הדר כלים, יכולות, הבנה, להחליט עליו. ובסוף הוא גם מבין שהוא בסוף צריך להתממשק, ובחלק מהמקרים הוא גם מבין שהוא בסוף צריך גם להטמיע אצלו, את הטכנולוגיות אם תרצו תקראו לזה רגטק, אם תרצו תקראו לזה סופטק, אבל אליו לא רק להתמודד עם זה כמפקח, אלא להתחבר לזה ולהטמיע את זה אליו. אז איך הוא עושה את זה? אז אני היום, כמובן, יש הרבה מאוד דרכים לעשות את זה, דיברנו קצת על הקיצון, אני רוצה להתרכז, או התבקשתי להתרכז, באותם ארגזי חול רגולטוריים. זה לא חדש, יש מי שאומר שה-UK ב-FCA בעצם ב-2015 היו הראשונים, אפשר להתווכח שאולי דברים לא פחות קרובים לזה או דומים, אולי קצת עם שם אחר, היו עוד קודם, אבל זה לא חדש וזה נפוץ כבר בכל העולם, לא המצאנו את זה,
אבל ממש לפני כמה ימים, ועבר בעצם קריאה ראשונה בכנסת, הצעת חוק שמסדירה גם ארגז חול רגולטורי בישראל. אני יכולה להגיד לכם שאנחנו התחלנו ברשות ניירות ערך, כשעסקתי עוד בעולמות הקריפטו, התחלנו להכיר את הסנדבוקס, והתחלנו לדבר עליהם כבר ב-2017. אבל מהר מאוד הבנו שגם נוכח העובדה שלרשות ניירות ערך אין rule making power, וגם נוכח העובדה שכמעט כל דבר שאנחנו נוגעים בו בגלל המבנה של הרגולציה בישראל, שכבר הזכרתי עד כמה הוא מרובה גופים והרבה פעמים overlap, במיוחד כשאתה מדבר על מוצרים ושירותים חדשים שחלק מהחדשנות שלהם זה היכולת לשלב, זה לא רלוונטי לעשות ארגז חול רק לרשות ניירות ערך, והחל בעצם מסוף 2017, תחילת 2018, הוקם צוות, אני מרשות ניירות ערך, כמובן בנק ישראל, רשות, כל רשות שוק ההון, רגולטורים הפיננסיים, ביחד עם האוצר, ביחד עם משרד המשפטים, כדי לבחון סנדבוק ישראלי. ולפני שאני אגע בסנדבוק הישראלי, אני אדבר רגע באופן כללי על העקרונות של הסנדבוקס. אז קודם כל, המטרה פה היא בעצם ליצור איזשהו הסדר שיאפשר לייצר הסדרה מתאימה למוצרים ושירותים פיננסיים שמשלבים טכנולוגיה חדשנית. אני כותבת סביבה בטוחה, והאמת היא שאתם יודעים, כשמדברים סביבה בטוחה, זו שאלה בטוחה למי, כשהרגולטור אומר, מסתכל על זה, אז בדרך כלל הוא אומר בטוחה מבחינת השחקנים שמשתתפים, כן? אני רוצה לוודא שהציבור שאני צריך לשמור עליו, מוגן גם כשאני מפעיל את ההסדר הזה או את הארגז הזה. מהצד השני, כמובן, התעשייה רוצה להיות בטוחה שהיא מוגנת ופועלת לפי החוקים והכללים, ולא יכולה להיות חשופה לאיזשהם הפרות. אז מה בעצם עקרונות היסוד? אז הרעיון הוא בעצם, המטרה היא להביא מוצרים, שירותים חדשים, את אותם, לבחון את המודלים העסקיים והסדרתיים שיכולים להתאים להם, לעשות את זה בהגדרה, במיקום מיוחד. עכשיו, למה בעצם ארגז חול? ההנחה היא שבארגז חול, החול נשאר בארגז. אין ספילובר, זה לא חוצה, זה החול לא מתפזר לך למקומות אחרים בחצר, בבית. וגם פה, זאת אומרת, העובדה שאנחנו נגדיר את המקום הזה, את הפלטפורמה הזאת, את ההסדר הספציפי הזה, זה ישמור מפני זליגה למקומות אחרים, ויאפשר לנו בחינה חדשה יותר. ברור שחלק מהתיחום הזה, הוא באמצעות אמצעי הגנה, כל אחד מתאים לאותו מוצר, אותה פעילות, ואמצעי הגנה האלה בדרך כלל יבואו לידי ביטוי, כמובן גם במסגרת הזמן, זה לא עכשיו לאיזשהו, זה מוגבל בזמן, זה משהו שהוא אמור להיות זמני מבחינת הפעילות הספציפית, ובהיקף הפעילות, אני אגיע לזה עוד רגע, ובסופו של דבר, המטרה האמיתית, גם של התעשייה, וגם של הרגולטור, לפחות צריכה להיות, הסרת חסמים. הסרת חסמים, גם רגולטורים, גם בירוקרטים, אבל גם פסיכולוגים, כדי שבאמת החדשנות תוכל להתפתח. אם אנחנו מסתכלים על אותם הגנות שדיברתי, מה בעצם בדרך כלל נמצא באותם סנדבוקס, אז באותם ארגזי חול רגולטורים בעולם, אז אנחנו נמצא את הדרישות לגילוי, שאתם יודעים, אור השמש, ידעו, גם איזשהו סוג של ניהול סיכונים דרך הגילוי הזה. כמובן, הזכרנו הגבלה על מספר הלקוחות, הגבלה על כמות הכסף, איזשהו מנגנון שיכול לטפל בתלונות הלקוחות, וזה ממשיך, אתם רואים, גם לדרישות לגבי הלבנת הון, גם לעולמות של אפשרות, של fit and proper כמובן, של מימתים. אז זה היה בגדול. אז מה זה הסנדבוקס הישראלי? בעצם אותה הצעת חוק שעברה לפני מספר ימים, נראה לי שצריך להשתיק מישהו ברקע. כן, כן, אז באמת יש, אני אבקש ממי שלך. השתקתי מילי, השתקתי. כן, תודה רבה בועד. וגיתית, יש עוד כמה דקות, כי אנחנו צריכים
אוקיי. לעמוד בלוח זמנים. מעולה. אז אני אגיד רק את הדברים העיקריים פה. בעצם הבסיס שלו זה ארבעה מרכיבים עיקריים. קודם כל, מי יכול להיכנס? מי זו אותה חברה פיננסית חדשנית שעבורה זה הוקם, עבורם? הדבר השני זה, יש לנו בעצם פה שני מסלולים. מסלול אחד הוא מדבר על מסלול של חברות שצריכות איזשהו היתר או רישוי כדי לפעול, או פעילות שדורשת היתר או רישיון. והחלק השני זה מסלול של ליווי של משהו שהוא כרגע לא תחת רישיון, אבל חשוב, יש חשיבות בעבודה מול הרגולטור, יחד עם הרגולטור, ויש הגבלה לשנתיים. היופי, והזכרתי את זה כבר בסנדבוקס הישראלי, זה שהוא בעצם עצירה, מקום אחד שאתה one stop shop, אתה עוצר ומקבל את כל הרגולטורים ביחד, כדי להתמודד אבל עם העובדה שכל הרגולטורים יושבים שם, אז יש רשות פיקוח אחת מוסמכת, שהיא תיבחר עבור כל פעילות כזאת, והיא תוביל את ההשתתפות של החברה, בארגז החול, וועדה מיישמת שבעצם היא אותה ועדה בין היתר שתבדוק, תבחר את החברות, או תיתן את המשקולות לבחירת החברות, ובה יהיו חברים כל המפקחים הפיננסיים. אז דבר אחרון, מה חשוב להצלחה? קודם כל, מדברים על סביבת ניסוי, זה בסדר, אבל לא ניסוי. זאת אומרת, אנחנו, אם זה משהו שאנחנו רק ב-state of mind, זה לבוא, לבדוק, נראה, נקבל איזשהו נקודות הזה שניסינו, זה לא יעבוד, וצריך מלכתחילה לייצר את התחושה ואת הוודאות הזאת לחברות, כדי שבאמת יסכימו לבוא ולשחק. אסור שזה יצא רק כתשתית. הצעת חוק האלה כרגע אומרת תשתית, אבל אם בסופו של דבר לא הרגולטורים עצמם ימזגו לתוכה, כן, את אותו תוכן שבא באמת לבוא באופן אחר, לעזוב את הקונספציות שרגילים מהבית, הנה אתם רואים את הרגולטור שהביא לארגז החול את העבודה הרגילה, כן, אם זה מה שיהיה, זה לא יספיק. שוב חשוב, אנחנו לשחק פה ביחד, זה לא שהרגולטור עכשיו יקבע כללים ויעמוד מנגד ויסתכל, כמו פה בתמונה, אלא לשחק ביחד זה באמת אותה פתיחות שהיא לא טבעית לרגולטור, לבוא ולא רק להקשיב, אלא גם לתת את האינפוט שלו, למרות שזה חשיפה משפטית, למרות שיכול להיות, אלא באמת להיות חלק מהעשייה והחשיבה. חייבים שזה יהיה בשיתוף פעולה גם עם, שמתי פה את הג'יפין, אנחנו כרגע חברים שם, אבל בגלל שעוד אין לנו באמת ארגז חול, אז לא בצורה באמת אקטיבית, ואם אנחנו לא נשתף פעולה עם ארגזי חול בינלאומיים, עם הסטנדרטים שלנו, לא יהיו אחידים לעולם, ואנחנו בעצם נראה שהטרייד-אוף הזה שדיברתי עליו קודם לא מתקיים. אם אנחנו חייבים שהדברים לא יישארו רק בארגז החול, אלא שיוצאים החוצה, לוקחים את התובנות האלה, גם כל רגולטור הביתה, וכמובן גם כל רגולטור לשחקנים שלא הצליחו להיכנס. הכמות של שחקנים שצריך להיכנס לארגז החול היא מאוד מאוד קטנה. יהיו הרבה שחקנים שיהיו מאוד דומים, שיסכימו לקבל על עצמם לא, את אותם דרישות, ואפשר להכיל עליהם את אותה רגולציה. אסור לנו ליצור פה איזשהו ארביטראז', חייבים לוודא שזה מה שקורה. מצד החברות, כמובן, לשמור גם על החוקים הכתובים וגם הג'נטלמנים, בסופו של דבר אנחנו, יש פה איזשהו חוזה אמון שחייבים לבסס אותו. אני רק שאלה. כן. כיוון שזה למידה הדדית, מה מידת התמריץ שבעצם, למה המדינה או הרגולטורים לא נותנים מעצמם יותר בשביל למשוך פנימה חברות צעירות? כי הרי הם נתרמים מתהליך הלמידה הזה לא פחות מאשר הסטארט-אפים. איפה התמריצים? איפה הרצון לעבוד ביחד? את בדיוק נוגעת במקום האחרון ומחזירה אותי לשקף הראשון. לא בהכרח כרגע. הרגולטור, אמרתי, יש עליו הרבה מאוד אחריות, הוא ישלם ויקראו לו, בין אם זה לצלוב אותו בוועדת כספים ובין אם זה בעיתונות, אם הוא יפספס, אבל אף אחד לא בא ואומר לו, בוא תראה לי איפה פתחת את השוק, איפה פיתחת את השוק, בוא תראה לי, בוא נתגמל אותך על זה, בוא אני אתן לך הכרה על זה. הציבור, הפוליטיקאים, מי בוודא... יכול... קודם כל החוק, בתפקיד של הרגולטור, שייכנס קודם כל לעודד את התעשייה.
קודם כל להסיר חסמים רגולטוריים, שהדברים האלה צריכים להיות, והוא גם צריך לתת אז הדין וחשבון, תבוא לוועדת כספים לספר איפה הקלת, תבוא לוועדת כספים לספר איפה פתחת. זאת אומרת, אבל הפוליטיקאים צריכים לדרוש את זה, הציבור בעצם, דרך אין לנו מנגנונים אחרים, אבל כמובן שגם התקשורת, כמובן שגם זה נכון, גם תראו, אנחנו בסוף מדברים ברגליים. הרגולטור, למה הרגולטור בעצם כן עושה את זה עכשיו, ולא עשה את זה קודם? כי בסוף מי שיצר את הלחץ זה החברות עצמם, בזה שהם קמו ואמרו, אוקיי, לא משחקים איתכם. אנחנו עוברים לחו"ל. אנחנו הולכים לשוק הגדול. נכון, ואז הבינו, אז התחילו החישובים של כמה תוצר אנחנו מפסידים, ומה יקרה, ואיזה, למה בעצם לא מתפתח פה. תובנה מאוד חשובה, אני חושבת, לכל הנושא הזה, לא רק של ארגזי החול, אלא לקשר בין הרגולטור והתעשייה. אז אוקיי. תודה. ניקח את התובנות הללו, המון המון תודה גיתית. בשמחה ובהצלחה. תודה רבה, ואני ממש שמחה להציג בפניכם ולהזמין אל הבמה את עורך דין רואת חשבון יגואר א' גל, להציג לנו את הנושא של בנקינג בביטקוין. ג'אג? רגע. יגואר, את איתנו? הייתי רק על מיוט. אוקיי, מעולה. תודה רבה לך. אני אדבר על משהו קצת בדומה למה שגיתית דיברה עליו, על החיבור בין העולם הפינטקי, הבלוקצ'ייני, הביטקויני למיניהו, לבין העולם הישן, עולם הבנקאות. כלומר, זה יכול להיות מאוד מדהים אחרי שאנחנו משחקים בסנדבוקס ומצליחים ומפתחים ומייצרים תועלת. ובסוף, בסוף עדיין, אנחנו צריכים להביא את הכסף הביתה כדי לקנות במקולת. אז עד שנוכל, זה יגיע היום, אבל ייקח לו זמן, עד שנוכל במקולת לקנות בקריפטו למיניהו, ובטוקנים ואו בביטקוין, מאחר ועדיין חייבים לקנות במקולת בפיאט, בכסף ישן, או לכל הפחות לשלם את המיסים שלנו בכסף ישן, שזה הכסף הפיאטי, בהחלט בסכומים גדולים, ובעקבות חוק המזומן גם בסכומים פחות גדולים, אנחנו חייבים להתנהל עם בנקים בישראל. הבנקים בישראל, מאימת הרגולטורים או מפרשנות משלהם לגבי עמדת הרגולטורים, מאוד non-acceptive של שקלים, של כספים, לפחות בישראל זה שקלים של פיאט, רק בגלל שמקורו במטבעות קריפטו, במקרה שלנו ביטקוין. אני אדגיש, בהתייחס למה שרון ציין לגבי הסיכונים של ביטקוין, לדוגמה, אז רון ציין סיכונים מאוד מאוד רלוונטיים לעולם הביטקוין, אבל הרוב המוחלט של הסיכונים הללו נעלם ומתאייד מרגע שאותם ביטקוינים כבר הפכו להיות שקלים. כלומר, מקור הכסף הוא אכן עדיין סיכון, סיכון מעולמות הלבנת הון. אכן כך, הסיכון הזה לא מתאיין כשהכסף הביטקוינלי הופך להיות כסף פייטי. אבל כל הסכנות של פריצה, של הונאה, של גניבה, של חוסר היכולת לשחזר סיסמאות ולהגיע אל, כל הסכנות האלה בעולם הקריפטו כבר נסתיימו מרגע שחזרנו הביתה והגענו בחזרה לעולם השקלי או הפייטי. ולכן, הרבה מאוד מהסכנות שהבנקים חוששים מפניהם, הם סכנות שאולי רלוונטי כל עוד אנחנו משחקים במטריקס של עולם הביטקוין, אבל רבים מהם כבר לא רלוונטי, once חזרנו לעולם הפיאט. עכשיו, עדיין יש להם אכן סכנות שהם רואים, בגלל שלטענתם, בדיוק כמו שרון אמר, הבלוקצ'יין הוא פסאודו-אנונימי. תיאורטית, אנחנו לא יכולים לדעת ממי קנינו את המטבעות שלנו ולמי מכרנו אותם. ואם אנחנו יודעים ממי קנינו ולמי מכרנו, אנחנו לא יכולים לדעת שאותם אנשים הם לא פושעים, מעלימי מיסים, מלביני הון, סוחרי נשק, סמים ואדם למיניהם. שזה יכול להיות משעשע לגבי חלק מאוד גדול מאנשי הביטקוין פחות בארץ, שרובם זה חנונים, גיקים, חבר'ה שפשוט היו שם בזמן הנכון ועם האומץ הנכון או נכנסו מוקדם מספיק והגיעו לעולם הזה. והם אכן סובלים מנחת זרועם של הבנקים ומהפרשנות המאוד מוטעת של הבנקים לעמדתנו ולעמדתי, לגבי הסיכון הגלום
והפיאט שמקורו בביטקוין שלהם. אז אני אתחיל במה חושבים הבנקים ומה התשובות הטיפוסיות שלהם, ואז עם דרכי התמודדות לגבי זה. ראשית, אנשים שתיהרו, הכוונה בתת והי, תיהרו את אופן רכישת הביטקוין שלהם. אני אשתמש במונח ביטקוין לכלל הקריפטו כמייצג. כלומר, הם הציגו את רכישת הביטקוין על ידי הדבר הטהור ביותר מבחינה בנקאית, על ידי העברה בנקאית. העברה בנקאית למישהו שמכר להם את זה. לא מזומן בקרן רחוב, לא שום דבר שאין עליו קבלות או חשבוניות, ובטח לא שום דבר שאין תיעוד לגביו, כי בדיוק כמו שאמרנו, על גבי רשת הבלוקצ'יין יש תיעוד לכל אחת ואחת מהטרנזקציות, אפילו על העמלה ששולמה, על השעה והדקה שבוצעה, ומאיזה ארנק לאיזה ארנק בוצע אותה הטרנזקציה. זה כמו שאמרו, לא KYC, Know Your Customer, זה ממש KYT, Know Your Transaction, זה רמת ניואנסים הרבה יותר מדויקת אפילו. ונניח והם הציגו הסמכתאות על אופן קניית הכסף, או אפילו, כמו שצוין לגבי איסר מיינרס או קוראים אחרים, הם אפילו ייצרו בעצמם את מטבעותיהם, קראו אותם באמצעות הספקת שירותי אישרור עסקאות למערכת הבלוקצ'יין. אז נניח שהנתיב הראשון, הכניסה לעולם, למטריקס של הבלוקצ'יין, מתוהר ומתואר. כלומר, תראו את זה עם כל הסמכתאות שניתן להראות. ולאחר מכן, נניח אפילו שהם יכולים להראות את נתיב העסקאות שלהם, כלומר, מאיזה ארנק לאות, מאיזה כתובת, לאיזה כתובת נשלחו אותם ביטקוינים, או למי הם נמסרו, ואפילו מה נתקבל בתמורתם, בהנחה ונתקבלו תמורתם מטבעות אחרים. ואז, איך הכסף הזה חצי חזר הביתה, חזר הביתה לגמרי זה להגיע לבנק, אז חצי חזר הביתה, הכוונה היא, איך הם מכרו את הביטקוינים האלה, או למטבעות אחרים, או לפיאט, אפילו במקומות מוסדרים, regulated, מאוסדרים נקרא לזה, ככל שניתן, בין בישראל ובין אם זה בחול, בבורסות גדולות, או אצל חלפנים גדולים, ומצליחים להראות תיעוד טרנזקציות ותיעוד המרות. אגב, הם חייבים היו להציג ולהשיג תיעוד כל כך מדויק של הטרנזקציות שלהם, ולו בשביל להיות שומרי חוק ומס, כדי לדווח לרשויות המס שלנו על הרווחים שהם ייצרו, וכדי לשלם מס רווחי הון כראוי וכנדרש. אז אחרי שמדווחים לרשויות המס, ומקבלים אפילו את אישור רשויות המס על אופן החישוב, על אופן הדיווח, על העובדה שהם דיווחו כנדרש וכראוי, ואפילו הגיעו לחישוב של המס שנדרש, והם, לחלקם יש שכל גדול או מזל גדול, וכמות הרווח שנוצרה להם, מגיעה לא רק לכדי מס רווחון, אלא גם לכדי מס יסף, כלומר 3% הנוספים על כמות רווח מסוימת ומעלה בשנת מס מסוימת, עברו את כל רשויות המס, סגרו את הסכום שבו הם צריכים לשלם, אבל אז הם נתקלים בבעיית המשך. רשויות המס שלנו שמחות מאוד לקבל את סכומי המס שמגיע להם, מחשבון בנק ישראלי, בלבד. מצוין, אז אומרים אותם אנשים, נשים את הכסף בחשבון בנק ישראלי, זה ממש לחזור הביתה, כי כאמור, כמו שאמרנו, דלק ואוכל שקונים במכולת או בתחנת הדלק, אנחנו צריכים עדיין לקנות בשקלים או דולרים. ובועם להגיע הביתה, הם מבקשים להעביר מבורסות מוסדרות, אפילו ישראליות, או חלפנים מוסדרים, אפילו ישראלים, את הכסף לתוך הבנק, ואז הבנק עונה להם, סיפרתם לנו, בגילוי לב, בשיא הכנות, בשיא היושרה, שמדובר בביטקוין, שקניתם כדת וכדין בעברה בנקאית, ומחרתם כדת וכדין, ודיווחתם לרשויות המס, ואתם מבקשים לשלם, ואתם גם רוצים את הכסף בבנק, בין השאר בשביל לשלם את אותו המיסוי, אז לא. את הכספים האלה אנחנו לא לקבל, כי, כן, כי מדובר בבלוקצ'יין שהיא מערכת אנונימית, וכי אתם לא ממש יודעים ממי קניתם את הביטקוין שלכם, או למי מכרתם אותו. ומאחר והכל אנונימי, אנחנו חוששים מסיכוני אי מניעת הלבנת הון, וכדי שאנחנו לא נקבל כנסות בינלאומיים, מהארגונים הבינלאומיים, מהרגולטורים על, מהרגולטורים הבינלאומיים, אנחנו לא מוכנים לקבל את שקליכם. חלק גדול מהטענות שאני נתקלת בהם בבתי משפט למול לקוחות שלי, כנגד או הסיכונים בקבלת הכספים עלינו, מדברים על העובדה שניתן לגנוב ביטקוין. שזה
נכון, תיאורטית, ניתן לפרוץ, ניתן להגיע לארנקים חמים, אחרים, קרים, ניתן לפרוץ את רוב הסיסמאות, אולי לא את כל מערך הבלוקצ'יין בפני עצמו, אבל ניתן לפרוץ הרבה מאוד דברים, אבל זה לא הופך את כל הכסף הרגיל, שבאמצעותו נגנבים פריטים בעולם, זה לא הופך את הכסף הרגיל לכסף שלא מוכנים לקבל אותו בבנקים, אבל מה? ביטקוין, מאחר וניתן לגנוב אותו, ומאחר וזה מסוכן להחזיק בו, ומאחר ורשות ניירות ערך ורשויות שונות ומשונות הפיקוח על הבנקים, מזהירים את הציבור מהסיכון של התנודתיות שבו, כמו שאגב יש תנודתיות באופציות או בקנייה של חוזים על נפט למשל, או בכל מיני תחומי מסחר יותר סוערים אחרים, או אפילו בפורקס, במסחר במטבע זר חוקי לחלוטין, אז בגלל הסיכונים האלה במסחר, בתנודתיות של השער, ביכולת לפרוץ לביטקוין, כן? אנחנו מדברים עדיין על ביטקוין. בגלל זה, אחרי שבאנם כבר חזר הביתה, כבר הלך לעולם הפיאט, כבר רוצה להביא את הפיאט שלו לבנקים, אלה הסיכונים שבגללם הבנקים לא מוכנים לקבל את השקלים. ואלה טיעונים שאנחנו מנסים להתמודד איתם גם בבתי משפט, אני לפחות מייצגת משקיעי קריפטו, חברות בתחום הקריפטו שמפתחות טוקנים, שמפתחות כן או לא אולי ניירות ערך מבוססי בלוקצ'יין, שקורות, או אנשים שקורים מטבעות קריפטוגרפיים כאלה ואחרים, אנשים, כל הקשת הרוחבית של עולם הקריפטו, מייצור שלו עד קנייה, החזקה, מכירה, ממש סחר בו, ופיתוח שלו, כל החברות והגופים והמשקיעים האלה נתקלים בקשיים הללו. עכשיו, ישנן דרכים שלא להתקל בקשיים הללו, אבל הדרכים האלה שהבנקים מאלצים את האנשים ואת הפעילים בתחום לנקוט בהם, הם דרכים עקומות, דרכים שהלקוחות שלי לפחות לא רוצים ללכת עקום, הלקוחות שלי מבקשים ללכת ישר, ישיר. יגואר, הן חוקיות? או הן רק עקומות או שהן... תראה, כמובן שהבנקים דורשים דרכים חוקיות, אבל הדרך החוקית היחידה היא פשוט לנקוט גילוי נאות ולא גילוי מלא. מה זה אומר גילוי נאות ולא גילוי מלא? הנחת המוצא של הלקוחות שלי, ואני מאוד תומכת בעמדתם אחרת, הם לא יהיו הלקוחות שלי, אומרת שישנו, חוק הבנקאות בישראל הוא חוק הרבה יותר סוציאליסטי מאשר בהרבה מאוד מדינות בעולם. בגלל שכדי להיות בנק בישראל, כמו בהרבה מדינות, נדרש רישיון ממשלתי, מהמדינה. ובתור שכזה, מאחר והבנקים שהם גופים סמי-ציבוריים, סמי-פרטיים, בעצם פועלים על תשתית שניתנה רק להם. תשתית שהיא ממשלתית, הדרישות להתנהלות של הבנקים הן דרישות שהן סמי-ציבוריות. לא בדיוק ציבוריות, אבל סמי-ציבוריות. כלומר, אם בנק היה גוף פרטי לחלוטין, תיאורטית היה יכול להגיד לאנשים מגיל מסוים ומטה ומעלה, אני מוכן לתת שירות, אנשים עם מגדר מסוים או ממין מסוים אני לא מוכן לתת, או מעדה מסוימת אני כן או לא מוכן, או מרמות סיכון מסוימות כאלה ואחרות אני כן או לא מוכן, או מצבע מסוים או מכל מאפיין כלשהו, מעיר מסוימת אני מוכן לתת שירות או שלא. אבל הבנקים נדרשים לרמות התנהלות שהן סמי ציבוריות, הייתי רוצה לומר ממש ציבוריות, אבל נקרא לזה חצי ציבוריות בהתנהלות שלהם, בין השאר של שוויון, וחלק מהרגולציות שחלות על בנקים, חלק מהדרישות התנהלות ושירות של אותם הבנקים, הם דרישות להתנהל באופן שמחויב לתת שירות בנקאי, אלא אם, ואז נכנסים חריגים מסוימים. כלומר, הדיפולט, ברירת המחדל של הבנקים במתן שירות ללקוח, היא שהבנק חייב לתת שירות, אלא אם. ולא, הבנק, כמו גוף פרטי, שלא חייב לעשות שום דבר לאף אחד, אלא אם הוא נדרש אחרת. ולכן, הלקוחות יכולים לטעון באופן עקום, שאנחנו מנסים להילחם בשיטה העקומה הזאת, את הטענה הבאה. אתה מר בנק או גברת בנק, חייבים לתת שירות לפי, במקרה סעיף 2 לחוק הבנקאות. אני בא ואני דורש לקבל שירות, ואני מעביר אליכם שקלים, ואני לא מספר לכם מאיפה השקלים האלה הגיעו, כי אני צריך להיות אידיוט, לספר, כי מרגע שאני אגיד את המילה ביט או ביטקוין, או בלוקצ'יין, באותה שנייה אתם לא תעמדו בחובה החוקית שלכם, שהיא מלכתחילה שלכם, ברירת המחדל היא שלכם, אתם לא תעמדו בחובה החוקית שלכם לתת לי שירות בנקאי, ואני לקוח או לקוחה,
ייאלץ לשאת בעלויות משפטיות, חשבונאיות, רגולטוריות, של חברות ייעוץ למיניהן וחברות אנליזה על הבלוקצ'יין וכו', אני אאלץ לשאת בעלויות רבות כדי להכריח אתכם משפטית או בכל מיני דרכים אחרות, לתת לי את השירות שמלכתחילה חייבים הייתם לתת לי, כי המחוקק כבר עזר לי וכבר קבע את חובתכם לתת לי שירות. ולכן, לקוח נורמלי, זה יהיה צעד מאוד לא הגיוני בשבילו לתת את הגילוי המלא. אז מה את אומרת, יגואר, שהוא יכול לא להגיד לבנק שהכסף הגיע מהביטקוין או ממטבעות וירטואליים, דיגיטליים, קריפטוגרפיים? יכול, זו מילה שכוללת בתוכה חלק ערכי של מה צריך להיות. מה שאני טוענת ושצריך להיות, וככה גם זו עמדת הלקוחות שלי, היא שכל עוד לא מדובר בפעולה בלתי חוקית, בנכס בלתי חוקי, בהכנסה בלתי חוקית, אלא מדובר בנכס שמוגדר כנכס פיננסי, חל עליו מיסוי, מעבדי משוחד או מהוצאות או מכופרה וכו', פה מדובר בנכס פיננסי מוכר כחוק, מדווח כחוק, מבוקש לשלם מס עליו כחוק. הדבר הנכון לעשות הוא לדרוש את קבלת השירות ולקבל את השירות אפילו בלי דרישה. אלא אם יעלו בפני הבנק איזה שהם חששות שיכולים להיות לגיטימיים, ספציפיים, ללקוח הספציפי או לכסף הספציפי או לעסקה הספציפית או לספק או לרוכש או למוכר הספציפי. אם יש חשש כלשהו שיש פה הלבנת הון, אז בדיוק באותה מידה, כמו כל חלפן אחר או כל אדם אחר או יהלומן אחר או מי שזה לא יהיה, שינסה להפקיד כספים שיעלה חשש כלשהו לגביהם, אז דווחו לרשות למניעת הלבנת הון. בקשו מאיתנו נתונים ומידע. החוזרים של הפיקוח על הבנקים מתירים לבנק לדרוש קבלת מידע, מתירים לבנק להפר חיסיון בנקאי ולדווח על הלקוח לרשות למניעת הלבנת הון, ולקוחותיי... אז הנה, יש לנו אתגור מהצ'אט, אחד מהמשתתפים שואל, מה קורה אם אני מעביר את הכסף, הבנק יעצור אותו, כאילו, בפועל, מה קורה אם אני מנסה לעשות העברה? אז ככה, קודם כל זה תלוי אם אתה אדם ישר כחוק שנוקט גילוי מלא ולא גילוי נאות. אם תרים טלפון לבנק שלך, רובם המוחלט של הבנקים, אלא ייפלט לאיזשהו סניף כלשהו, ותגיד, אלן, קוראים לי רוחמה, לצורך הדוגמה, אני רוצה להעביר 8,000 שקלים מעט בורסה כלשהי או חלפן כלשהו לחשבון הבנק שלי. אנא קבלו את הכסף הזה. דרך אגב, מקורה במחירת ביטקוין, ואני בהחלט מתכנן לשלם, לצורך הדוגמה, 2,000 שקל מתוך זה או 1,000 שקל מתוך זה לרשויות המס הנחמדות שלנו. באותה השנייה שסיימת להגיד את המילה ביטקוין או בלוקצ'יין או קריפטו, באותה השנייה אתה תקבל הנחיה שאומרת, אל תתרח. ברגע שאנחנו רואים את הכסף הזה בבנק, אנחנו מחזירים אותו מיידי. מה קורה אם לא אומרים? אם לא אומרים, סביר מאוד להניח שמאחר... תלוי בנציג של הבנק, מה הוא מבין, מה הוא יודע? תלוי בנציג של הבנק, תלוי במערכות של הבנק, תלוי ברדאר של הבנק, תלוי כמה המערכות שלהם מפקחות על חשבון הבנק שלך מלכתחילה בגלל סיבות אחרות או שלא. יש סיכוי שהדבר הזה יחליק, אבל המטרה שלנו היא לא להחליק. המטרה שלנו היא לצאת בריש גלי, המטרה היא להיות לא רק להסתדר. המטרה היא שאם זה לא חוקי, ממשל יקר, אנה הוצא את הביטקוין מהחוק, אבל זה לא חוקי. אבל אם זה חוקי, נא לא לחסום איתנו קבלת שירות בנקאי. עכשיו, אם אגב, מישהו ינסה להעביר סכום של 600,000 שקל או 300,000 שקל לחשבון הבנק שלו, סביר להניח שזו תהיה סטיית תקן בהתנהלות הבנקאית שלו. וסביר להניח, סטיית התקן מהתבנית הזאת תקפוץ לעיניו או לעיניה של הבנקאית או הבנקאי שלו. ולאורך כל הבנק, כאילו זה לרוחב אצל כל הבנקים, או שיש בנקים שיותר משתפים פעולה ובנקים שפחות? זה בעיקר פר סניף, ואני רוצה להגיד באופן בוטה, שכשזה עובר זה סניפים שמחליקים את זה, או לא שמים לב לזה, או לא מתוחכמים מספיק, או בשקט בשקט מחליקים, עד שמישהו יוריד את הראש לאיזשהו נציג מספיק אמיץ שם. וזה לא הדרך, זה לא כך צריך להיות. אם הנכס הזה חוקי, ואם הרווח הוא חוקי, ואם רוצים לשלם עליו מיסים כחוק, ואם אין חששות של הלבנת הון, לא מדובר בכסף מעורבב, במיקסרים, בדברים שהגיעו מהדארקנט, אם באמת לא מדובר בשום הלבנת הון וכו', אם אין שום בעיה עם זה,
אז נא לתת את השירות הבנקאי, אלא אם עולה חשש, ואם עולה חשש, אז תנו ללקוח להעביר לכם את המסמכים, אם יש לו כאלה, כדי להוכיח שאכן אין לו אחות בנושא הזה. כן, אז מה אני אומר ומה אגיד? עדיין אנחנו בתחילת התהליך, וכנראה יש עוד הרבה... תראי, לא כל כך תחילת התהליך. בין הרגולציה ללמוד את הכלים. אני חייבת לציין שזה לא לגמרי תחילת התהליך. עמדת היועץ המשפטי לממשלה ניתנה בתיקים שאני מייצגת בהם את הלקוחות למול או כנגד הבנקים. אני תכף יענה לשאלה הנוספת שעלתה עכשיו. העמדת היועץ המשפטי לממשלה אומרת בערך בדיוק מה שאנחנו טוענים, והוא שלא לשפוט קטגורית את התחום, כי הבנקים שפטו את התחום קטגורית, שאמרתם ביטקוין, נגמר העניין, אלא בדיוק כמו שהוראות המפקח על הבנקים קובעות, ובדיוק כמו שהחוק מתיר לבדוק כל לקוח וכל טרנזקציה לגופו של עניין, או לגופה של טרנזקציה, או לגופו של לקוח, ולבחון, אם יש סיבה לחשוש, מצוין. ועדיין, אם יש סיבה כלשהי למנוע את זה, זה עניין אחר. אבל אם אין סיבה כזאת, אז אין שום סיבה למנוע את זה. ולגבי השאלה שאתה... אני יכול להגיד מילה רק, דוגמה, יגואר דיברה על זה שמזכירים ביטקוין או קריפטו, גם אם מזכירים את המילה פינטק, יכולים להיכנס לבעיה. זה אותה בעיה, אתה אומר. אנחנו בעמותה, בקהילת הפינטק, כשפתחנו את חשבון הבנק, בהתחלה לא רצו לדבר איתנו, כי אמרו זה פינטק. אמרנו עמותה, רשם העמותות, הצגנו זה לא עזר, היו צריכים להגיע להנהלה הראשית בשביל לאפשר לנו לפתוח חשבון בבנק לאומי, כי מופיע בשם שלנו פינטק. לא יאמן, ממש. ואז מתקלים, למה תעשיית הפינטק הישראלית מדשדשת? נכון, נכון. אבל רגע, כדי לענות לשאלות ששאלו... כן, אז אנחנו פשוט קצת בלחץ עם הזמן. אם תוכלי, יגואר, להתייחס באמת, אם יש דברים ספציפיים שאפשר, אני מקווה שנגיע בסוף לעוד קצת זמן לשאלות, אז ברשותך, אנחנו נרצה לעבור הלאה, זה בסדר? מצוין, רק תדעו שגם לגבי קניית ביטקוין, לא אמורה להיות שום בעיה, אבל עדיין הבנקים עושים בעיות, בטח בסכומים גדולים, ובמיוחד אם שואלים אותם מראש. אני אשים, או מישהו יוכל לעזור לי להכניס, לשים את המספר הסלולרי שלי בצ'אט, ואז אם תרצו שאלות נוספות, אתם מוזמנים לשאול אותי. מעולה. יופי, יגואר, המון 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 תודה, ואני מקווה שזה ילך וישתפר בעזרת פעולותייך. אנחנו בקרוב ננצח קצת הדין הקרוב במחוזי, ואם לא במחוזי, אז אנחנו נגיע לעליון, ואז אנחנו נכריח את הבנקים, כי מה שלא הולך בטוב, הולך בעוד יותר כוח. ככה לימדו אותנו בצבא, כן. תודה רבה, יגואר. ואני שמחה להעביר את הבמה לדוקטור אילן שטיינר מסימטריה, לשעבר מבנק ישראל. אילן, אתה איתנו? אילן על מיוט? אילן? שומע? ביקשתי ממנו שייכנס לאן מיוט, תכף נראה. אוקיי. היי, שומעים? עכשיו שומעים ורואים. מעולה, יופי. אז שלום לכולם, ערב טוב. בבקשה. אז כמה מילים, אני אילן שטיינר, אני היום בחברת סימטריה, חברה שבונה בורסה דיגיטלית של ניירות ערך דיגיטליים, יחד עם זיו קינן ועמי בן דוד. אבל בעצם אני מגיע לפורום הזה במסגרת ניסיון שצברתי בתפקידים הקודמים שלי. אני הייתי בהתחלה בהגבלים העסקיים הרבה שנים, מאוד התחברתי לפרזנטציה של גיטית קודם, ואחר כך עברתי להנהלה של בנק ישראל בתקופה של קרנית פלוג, ניהלתי את מחלקת המטבע, גם קצת עם הנגיד ירון, ואז החלטתי שאני עושה את השיפט מהרגולטור הזועף מהשקף הזה שלה לפינטקיסט, אז אני כרגע סטארט-אפיסט מתחיל עם הרבה ניסיון ברגולציה, ואת הנושא של CBDC שהתבקשתי בעצם לדבר עליו, אני מכיר מאוד מקרוב, כי למעשה בתפקיד האחרון שלי כמנהל מחלקת המטבע בבנק ישראל, מי שלא מכיר, מנהל מחלקת המטבע זה קצת כמו בית הנייר, אבל האמת היא עוד יותר מעניין. הייתי אחראי בעצם על כל הכסף הפיזי במדינה, כל מה שקשור לניהול המוצר הזה שנקרא כסף, ועוד לפני שה-CBDC הפך להיות משהו מאוד טרנדי ומשהו שכולם מדברים עליו ונחשב לכזה buzzword, אני מאוד עסקתי בשאלה מה הולך להיות עתיד המזומן, אם בכלל. אני הגעתי לבנק ישראל לא עם איזושהי אהבה גדולה
למטבעות ושטרות, פשוט הייתה שם הזדמנות באמת להיכנס לתפקיד שנראה לי ייחודי ומעניין, והשאלה שמאוד מאוד העסיקה אותי בשנים הראשונות וגם אחר כך, מה הולך להיות עתיד המזומן? ואז ניסיתי באמת לעשות איזשהו ניהול תרחישים של באמת מה משתנה בסביבה, גם מבחינת אמצעי תשלום, גם מבחינת רגולציה, גם מבחינת טכנולוגיה, ואחד הדברים שעניינו אותי, ואז בדיוק התחילו לדבר על זה, זה CBDC בשנת 2014, שבעצם ראיתי בזה כתחליף שיכול לשמוט את הקרקע בעצם מתחת למוצר שהייתי אחראי לניהול שלו, וגם לעתודות שלו וכל מה שקשור, ואז התחלתי ככה לחקור את הנושא, והתחברתי גם לגורמים אחרים גם בעולם, וגם בתוך בנק ישראל שפחות עניין אותם באותו זמן ה-CBDC, וראיתי עם הזמן שהדבר הזה הולך ותופס יותר ויותר תשומת לב ויותר ויותר תאוצה, ואז גם בהמשך הייתי חבר בחלק מצוותי עבודה בבנק ישראל שעסקו בנושא הזה ובפורומים יותר רחבים, ומה שהייתי רוצה לעשות בזמן שעומד לרשותי פה זה באמת לתת לכם איזושהי הצצה על התחום הזה של Central Bank Digital Currency, תחום שהוא בהתהוות, כלומר יש פה מטריה שהיא עדיין לא בשלה עד הסוף, והרבה מאוד מדינות ובנקים מרכזיים בעצם מתלבטים איך להתייחס לדבר הזה, והם רוצים לקפוץ על הספינה הזאת או לא. אני אעשה עכשיו share screen, הכנתי איזושהי מצגת שאני בעצם רוצה לגעת ב... אילן, זה לא ספינה, זה רכבת, והיא רצה מהר. אז הרכבת רצה מהר, אז אני אנסה רגע שנייה כאן, אוקיי. רואים? זה בסדר מילי? זה לא פול סקרין. אז עוד שנייה זה... יכול לתת לנו פול סקרין? כן, עכשיו זה בסדר או שעדיין לא? עכשיו זה בסדר. עכשיו זה חצי בסדר. חצי בסדר? כן, תעשה פול סקרין שלא נראה את שאר המצגת, אז יהיה לנו יותר קל לקרוא. כן, לא. עוד, מאותגר טכנולוגית. ככה זה שהם מתעסקים עם כסף קש. את רואה מה זה? אם לא הולך, אז זה גם בסדר. קודם זה הלך, בחזרה זה הלך. נכון, אני זוכרת. אוקיי. בסדר, לא נורא. בואו נתחיל רגע ככה. אם אני אחר כך אצליח לסדר את זה, אז זה יהיה מצוין. הנה, אולי פה. לא, עדיין לא. אוקיי. טוב, אז אני רוצה בעצם לגעת בארבע נקודות מרכזיות במסגרת ה-CBDC in a nutshell, קצת לדבר על ה-interpretation, מה זה בכלל ומה זה שונה מדברים אחרים, המוטיביישן, למה בנקים בעצם רוצים להכניס את עצמם לטרה אינקוגניטה הזאת, למה גוף שקודם גיטית תיארה בצורה מאוד, אני חושב, מדויקת, איך עובדים התמריצים של הרגולטורים ושל המוסדות המדינתיים, אז למה להם להיכנס עם ראש בריא למיטה כזאת חולה, עם כל כך הרבה אי-וודאות וכל כך הרבה סיכוני. קצת לדבר על המצב גם בארץ וגם בעולם, מבחינת איפה בכלל ה-CBDC עומד, ולסיים באמת עם איזשהו מבט על ה-considerations העיקריים, של איך בעצם בנקים מרכזיים נערכים לקראת ה... אפשרות שבעצם יהיה מעבר למטבעות דיגיטליים, ומה הם לוקחים בחשבון. אני אומר מראש, אני לא הולך לצלול פה לפרטים של הדיזיין ושל כל מיני שאלות, אחר כך אם תרצו אפשר לדון יותר בפרטים. הכוונה שלי שבסוף ה-10 דקות האלה שאני כבר ניצלתי, זה 2-3 מהם, כל אחד מכם ידע פחות או יותר מה זה המושג הזה שהוא CBDC, שמשומעים אותו כמעט בכל כנס, וידע להבין פחות או יותר מה... מה הדברים המרכזיים שמעסיקים את הבנקים, ופחות או יותר מה זה אומר. אנחנו לא, אף אחד לא יצא מפה מומחה ל-CBDC, אבל אתם בהחלט תדעו במה מדובר, ומה כרגע קורה, ולאן זה צפוי ללכת. אז אני מכאן ממשיך הלאה. קודם כל לגבי ההגדרה, מדובר בעצם באיזושהי מטבע שהוא מחויבות של הבנק המרכזי, שזה הדבר המרכזי שלו, בשונה ממטבעות כמו הביטקוין ואחרים, שלא עומד מאחורי איזה גורם מדינתי, פה מדובר בעצם במטבע דיגיטלי שהוא liability של הבנק המרכזי בעצמו, שאפשר לעשות איתו את כל מה שאפשר לעשות עם כסף רגיל, שזה אומר זה גם יחידת מדידה, זה גם לביצוע עסקאות, וזה גם יכול לשמש להגירה של כסף. עכשיו באחד המחקרים, אני אומר המוקדמים, אבל זה מ-2017, זה לא כזה מוקדם, של שני החבר'ה פה, בק וגרט, שמצטטים אותם בהרבה מאוד ניירות, גם של ה-BIS, ה-Bank of International Settlement, וה-
ECB וכולי, את הפרח הזה אתם תראו מי שיצלול אחר כך קצת לספרות, אני גם שמתי שקף עם כמה המלצות לקריאה. אוהבים בעצם לתאר את הסוגים השונים או את הדיכוטומיה בין הסוגים השונים של כסף, לפי כמה בעצם קריטריונים, ומבחינת CBDC, אם אתם רואים, יש את האליפסה האדומה, שזה universally accessible, כלומר אפשר באמת להשתמש בזה בכל מקום. האליפסה הירוקה זה שזה אלקטרוני, כלומר בשונה מקאש ומקומודיטי זה משהו שהוא אלקטרוני. בכחול, central bank issued, שזה מה שאמרנו קודם, זה לא משהו שהוא מיוצר על ידי חברה כמו ליברה, או מה שפייסבוק עושים עכשיו זה DM נקרא, וגם לא מטבעות קריפטוגרפיים אחרים. ולבסוף שזה peer-to-peer, כלומר שאפשר לבצע בזה עסקאות. עכשיו אם לוקחים את ה... כמו דיאגרמת ון כזאת ורואים בסוף מה יש לנו שעונה על כל הפרמטרים האלה ביחד, אז מגיעים למשולש הזה באמצע, או זה לא בדיוק משולש, זה מין מעוין כזה, כמו אפיפון, שזה ה-CBDC במתכונת של הריטייל שלו, שזה בעצם המאפיין של מטבע דיגיטלי של בנק מרכזי, שהוא עונה על כל הקריטריונים. הוא גם universally accessible, הוא גם אלקטרוני, הוא גם מונפק על ידי הבנק, והוא גם משמש ל-peer-to-peer. יש גרסה דומה של CBDC, שהיא wholesale, ששם אנחנו כבר רואים שזה לא universally accessible, כלומר זה משהו שהוא אין לו את התכונה הזאת, אבל פחות או יותר על המפה הזאת אפשר למקם כמעט את כל סוגי המטבעות או אמצעי התשלום, וה-CBDC הוא כאילו נמצא במקום שיש לו את המקסימום תכונות של כל הקריטריונים שמניתי. אז זה ממש ככה בקצרה לגבי ההגדרה. עכשיו בואו נדבר שנייה בעצם מה המוטיבציה, איך בכלל הגענו למצב שהדבר הזה הופך להיות לא רק באזוורד, אלא באמת שהרבה בנקים מרכזיים מתעסקים בזה. ואני רוצה להתחיל מהדוגמה של שוודיה, שזו דוגמה מאוד מוכרת, מדברים על השוודים הרבה בהקשר של מדינה ללא מזומן, או מדינה שהולכת לכיוון של cashless, וזה לא בדיוק cashless, זה יותר less cash, אבל בשוודיה באמת, אחת המדינות הבודדות בעולם, שהשימוש במזומן והמזומן שבידי הציבור ירד בצורה דרסטית. זה נכון לשוודיה, זה נכון לנורווגיה, זה נכון גם קצת לדנמרק. הציבור חושב שברוב המדינות המזומן יורד, אבל זו טעות. ברוב המדינות המזומן גדל בשיעורים של בדרך כלל חד ספרתיים, בישראל הרבה מאוד שנים היה גידול של 10% כל שנה בכמות המזומן. אם היינו עושים עכשיו איזה כהות פה בקרב הקבוצה, והייתי שואל אתכם כמה מזומן לדעתכם מצוי בידי הציבור בישראל, כלומר מזומן לא במובן של פקדונות ועובר ושב, אלא מזומן cash money, בהנחה שנגיד בישראל יש 10 מיליון, קחו אפילו את הרשות הפלסטינית, אולי 12-13 מיליון, מילי, את לא באשטק, אז בואי אני אשאל אותך כהות אישי, כמה את חושבת מזומן יש בידי הציבור בשח, מה שווי? מבחינת אחוזים? תגידי לי מספר, יש לנו 10 מיליון אנשים נגיד, כמה לדעתך הגיוני שיש סך הכל מזומן בציבור? לדעתי, לא יודעת, 80%? 50%? לא, בכסף. אם יש לנו בכסף? אם לוקחים את כל השטרות מכל הכספות ומכל הארנקים ומכל הצנצנות של המטבעות בזה, סופרים את הכל ביחד מכל כל השקלים שנמצאים בחוץ. לכמה מגיעים? מציעים פה בצ'אט 9%. אני מציעה 1,000 שקל לאדם כפול 10 או 8 מיליון. 1,000 שקל לאדם, הנה יפה. אז כמה הגענו מ-1,000 שקל לאדם ל-10 מיליון? זה אומר 10 מיליארד? נניח, כן. 76 מיליארד. פספסת באפס, התשובה היא 100 מיליארד שקל. הציבור 100 מיליארד שקל, ובשנים האחרונות היה איזושהי תקופה שזה גדל רק ב-5%, אבל זה מטורף שחושבים על זה, כלומר אם היינו מחלקים את כמות המזומן באוכלוסייה, אז תיאורטית כל בן אדם, גם תינוקות וגם מבוגרים, אמור לשבת על בוכתה של 10,000 שקל. אבל מבחינת המגמה זה עולה, זה יורד? ממשיך לעלות, ועכשיו דרך אגב עם הקוביד זה עלה עוד יותר. אבל את זה אם תזמיני אותי מילי, אני אתן לך הרצאה גם על מזומן, אני רוצה לחזור לנושא שלנו, אבל למה זה קשור? זה קשור
כי מה שקרה בשוודיה, שם פתאום דפוסי ההתנהגות בתשלומים השתנו, ולא רק שהציבור הפסיק לשלם במזומן, הם הגיעו למצב שהרבה מאוד חנויות ועסקים לא הסכימו לקבל מזומן. ושוודיה זה גם מדינה גדולה, והעלות של לשנע את הכספים שם צפון הלב, שכל העיירות האלה שם, שזה לא יודע, זה 2,000 קילומטר צפונה, וזה פשוט לא היה שם מזומן. לא היה דרך בעצם לתת את השירות הזה, שהוא נחשב לשירות אוניברסלי כמעט בכל מדינה. והשוודים הבינו שאם הם לא מוצאים איזשהו פתרון אחר, והם לא רוצים לחייב את הציבור שלהם להשתמש במזומן, כי הציבור ברגליים מצביע שהוא לא רוצה מזומן, אבל הם בעצם מפקירים את כל נושא הכסף והתשלומים למגזר הפרטי. כלומר, הבנק המרכזי, שהוא גוף סיכון מדינתי, הוא כבר לא יכול לעמוד במילוי אחת ה... שומעים אותי? יש קצת אקו. כן, מי שהמיקרופון שלו פתוח, אני ממש אשמח שהוא יסגור. בקיצור, השוודים פתאום, אחרי שהם התגאו בכל מקום שהם הולכים דיג'יטל והם הולכים להיות המדינה הכי מתקדמת ואצלם לא יהיה מזומן, פתאום הם תפסו את הראש, ואני ישבתי עם החבר'ה שם שמובילים את הפרויקטים של האי-קורונה וניגע בזה אחר כך, והם פתאום הבינו שהם בבעיה מאוד גדולה, כי הבנק המרכזי לא רק שלא מסוגל לתת את התשתית הכי בסיסית לאזרחים שלו, אלה שכן מעוניינים וכן רוצים, הוא גם מאבד שליטה על השוק. ומעכשיו, כל השוק של הכספים בעצם הוא בידי המגזר הפרטי, הוא תלוי בחברות תשלומים פרטיות, יש להם שם סוויש, יש להם שם בנקים, חברות כרטיסי אשראי, אבל הבנק המרכזי הוא כבר לא בתמונה, הם מאבדים שליטה. ואז הם אמרו, אוקיי, אנחנו חייבים לפעול ולפעול מהר, ואז הם ברבק של שוודים, כמו שזה עובד, התחילו הכי מהר שהם יכולים להריץ את הפרויקט שנקרא אי-קורונה. והם עשו את זה לא בגלל שהם כל כך היו להוטים עכשיו להראות שהם יודעים לעשות פרויקט טכנולוגי דיגיטלי, אלא כי הם הבינו שהם מאבדים אחיזה בכל מה שקשור לעולם התשלומים והכסף, כי ברגע שאין מזומן יותר בשוודיה ואין משהו שמחליף אותו שהוא מדינתי, זה מבחינתם game over. ולכן השוודים רצו עם זה קדימה. עכשיו, גם בישראל וגם במקומות אחרים, חלק מהמוטיבציה, זה להכין את הקרקע לקראת עתיד שבו באמת לא יהיה שימוש במזומן. יש גם הרבה מאוד מדינות וישראל ביניהן שמחוקקות חוקים, כמו צמצום השימוש במזומן, ורוצים להילחם בכלכלה השחורה וכו', סך הכל דברים חיוביים וטובים, אבל לצד הצמצום של המזומן צריך גם לראות מה אנחנו נותנים בעצם כתחליף, בין אם זה מערכות תשלומים שהן גם או מפוקחות או מוחזקות על ידי המדינה, כי יש פה גם באמת איזשהו איזון שעלול להיות מופר בין איפה המדינה מסתיימת ואיפה מתחיל המגזר הפרטי. ובהיעדר תשתיות לתשלומים ולניהול כספים של המדינה, אם הכל יהיה רק של המגזר הפרטי, אז גם אין שום רסן תחרותי, יכולים לבצר פה מונופולים קטלניים, ולכן מאוד מאוד חשוב, לא רק לדעתי, אלא לדעת רוב הבנקים המרכזיים, שבאמת המדינה תחזיק בתשתיות האלה והיא לא תוותר עליהן כל כך מהן. מעבר למוטיבציה הזאת שהיא מתקשרת לנושא של המזומן, יש גם בכלל מוטיבציה שבאמת להגביר את החדשנות ואת היעילות בכל מה שקשור בעולמות התשלומים. הרבה מאוד עלויות עסקה יכולות להצטמצם משמעותית ברגע שיהיה כסף דיגיטלי מדינתי, וזה יכול גם להוביל באמת להרבה מאוד תועלות, וזה בהחלט דבר שמדינות מעוניינות לקדם. הנושא של הפחתת התלות במוסדות וגופים פרטיים, ציינתי את זה קצת קודם, אבל זה בהחלט נתפס כדבר מאוד משמעותי, במיוחד עכשיו גם כשגופים כמו פייסבוק עכשיו משיקים את הליברה, שהפך את השם שלו לדיאם, כלומר, רוצים באיזשהו מקום לא להפקיר את הזירה ולא להיות תלויים בגורמים פרטיים שיכנסו. והדבר האחרון, הביטוי הזה FOMO, Fear of Missing Out, זה נכון בעיקר לכלכלות הגדולות, אבל אנחנו רואים נגיד מה קורה בסין, סין התחילו עם איזשהו דיג'יטל יואן, האירופאים עכשיו חושבים, כלומר, ברמה של מדינות או של גופים כאלה, זה יכול להיות מאוד לא נעים לאירופאים נגיד, אם עכשיו פתאום האמריקאים או הסינים או משהו כזה, פתאום איזשהו מטבע דיגיטלי שבסוף כאילו היורו יתפס כ-left behind. ויש פה איזשהו, הייתי אומר איזשהו מרוץ, שהוא גם קצת סביב מוניטין, אבל הוא גם קצת סביב לוודא שהמדינות לא מפספסות איזשהו חלון הזדמנויות, ובסוף הן לא מוצאות את עצמם ניזוקות
מזה שהם לא פיתחו את התשתיות בזמן. שמתי פה איזשהו שקף מהעמוד של ה-ECB, שבאמת גם אני חושב ממחיש בצורה מאוד פשוטה, איך הם רואים את הדיג'יטל יורו, ולמה לדעתם יהיה צורך בעתיד להנפיק מטבע כזה. אז אני לא אעבור פה על הכל, אבל אתם יכולים להסתכל, זה סך הכל די ממחיש. אוקיי, אז דיברנו על ה-interpretation, דיברנו על ה-motivation, עכשיו טיפה לגבי ה-situation, אוקיי? איפה אנחנו נמצאים? בישראל היה צוות עבודה, שהיו בו גם נציגים מהמחלקה שלי ומכל המחקר, הפיקוח על הבנקים, היו גם צוותים בין משרדים. בסופו של דבר בנובמבר 2018 פרסמו איזשהו דוח, ולדעתי זה הדבר האחרון שפורסם, ששם אומרים שהצוות לא ממליץ להנפיק CBDC, אלא צריך להמשיך לעקוב. זה בגדול אמירה שהיא די בטוחה. שוב, תחברו את זה עם ההרצאה של גיטית קודם, למה שאנחנו עכשיו נמצא את עצמנו באיזה ברוך אם משהו לא יסתדר, או פרויקט שלא לא בדיוק הצליח, אז בואו נשאר, נשב על המדוכה, נמשיך לעיין במה עושים בנקים מרכזים אחרים, נעשה קבוצות עבודה, ראונד טייבלס, אבל לא רצים עם זה קדימה. וזה לא משהו שהוא ייחודי לישראל, אני חושב שהרבה פעמים אנחנו קצת בהלקאה עצמית שאנחנו נורא מאחורה וכל העולם מאוד מתקדם, אני חושב שיש קבוצה מאוד משמעותית של מדינות שגם כן מעדיפות לשבת על הגדר, לא לצאת בהצהרות בומבסטיות, לחכות קודם לראות איך מדינות קצת יותר, נקרא לזה כבדות, מתייחסות לסוגיה הזאת, ואחר כך להחליט מה מזה לוקחים. מבחינת דברים אחרים שיש בעולם, הסינים בהרבה דברים יוצאי דופן גם פה, שם בעצם השיקו את הפרויקט של הדיג'יטל יואן בכמה ערים, זה התחיל משנזן ועכשיו זה עובר גם לבייג'ינג ושנגחאי, והם הולכים עם זה חזק קדימה. אחד הדברים דרך אגב שמסבירים למה בסין זה מתקדם יותר מאשר מקומות אחרים, זה שבסין המגזר הבנקאי הוא לא פרטי, הוא של המדינה. וברגע שיוצא CBDC, מי שהכי נכנס לסרטים זה הבנקים. למה הבנקים? כי אם יש CBDC, אז למה שבן אדם עכשיו ישים את הכסף שלו בעובר ושב האלקטרוני, והוא תלוי עכשיו בבנק פועלים, או בנק מזרחי, או בנק איגוד, שאולי יפשוט רגל, אולי לא יפשוט רגל, כמובן באופן כללי, אני לא מדבר על... כשהוא יכול להחזיק כסף דיגיטלי של הבנק המרכזי, שזה בהגדרה הכי בטוח. אם הכסף הדיגיטלי של הבנק המרכזי גם נושא ריבית, וזה גם שאלות שצריך לחשוב עליהן בדיזיין, אז זה בוננזה לא נורמלית. אז למה בכלל צריך פקדונות? עכשיו, אם אין פקדונות, אז ממה הבנקים ייתנו אשראי? כלומר, הבנקים... לדעתי כשבנקאים שומעים CBDC, זה לא עובר להם טוב. אני רק רוצה לעדכן אותך שהם נותנים אשראי out of the thin air, אבל כן. לא, אבל יהיו לזה השפעות. אז זה ככה במילה על סין, בשוודיה יש את הפרויקט של האי-קרונה, שמתי פה איזה סרטון של דקה, אבל אמרתי לכם בגדול מה עומד מאחורי זה. שוויצריה עשו משהו מאוד מעניין שמדברים עליו הרבה לאחרונה, קוראים לזה פרויקט הלוויטיה, אני לא יודע איך אנחנו עם הזמן, אבל יש, שווה להיכנס לזה, הם עשו בעצם איזשהו פיילוט יחד עם הבורסה בשוויץ, ויחד עם גוף בינלאומי שנקרא Bank of International Settlement, שיושב גם כן בשוויץ, ובעצם ראו איך הם יודעים להנפיק מטבע דיגיטלי, ולהעביר אותו בעצם לבורסה, פעם אחת בצורה ישירה, ופעם שנייה דרך מערכת RTGS שלהם, מה שאצלנו זה זהב, והם יראו שהם יודעים לעשות את זה, ואני חושב שזה משהו שהוא זכה להרבה מאוד תשומת לב, כי זה מראה כבר התכנות אמיתית. מי שזה מעניין אותו לראות באמת מה קורה בעולם, אז יש אתר מאוד מגניב, שאני רגע עכשיו מקווה שאני לא אאבד אתכם שאני לחץ על הלינק הזה, שנקרא CBDC Tracker. רואים את זה? אתם רואים את המסך עכשיו שעולה? לא, אתה צריך לשתף את הקישור. אתה צריך לעשות share screen לקישור. אבל אנחנו ניתן את המצגת למי שיבקש, ואז הוא יוכל לראות. אנחנו רואים את המסך. רואים את המסך, אוקיי, בסדר. אז אם אתם רואים את המסך פה עם המפה והכל, אז מה שיפה זה שאתם יכולים פה לראות וזה מתעדכן כל הזמן. כל מדינה, גם כל מיני כאלה מקומות, כמו טרינידד וטובגו ובמרשל ובבהמאס, וכל מיני מדינות שכן עשו כל מיני דברים, יש שם ממש יגדו את כל המידע, באיזה סטטוס זה נמצא, האם זה מתקדם, אז חבל שאני פה ארחיב מה קורה בכל מיני מדינות, יש כל מיני סיפורים, אבל מי שמעניין אותו יכול גם פשוט להיכנס לאתר הזה, ואז הוא יודע הכי טוב מכולם מה קורה ב-CBDC בכל מקום בעולם, אפשר גם לעשות חיתוכים לפי סוגי CBDC,
וכולי. מי שבעניין שקצת ישחק בזה, זה מאוד מעניין. אני חוזר רגע למצגת, אז אוקיי, אז זה בגדול לצילום מסך, אז CBDC Tracker, מבחינת גם כן העניין הגובר של בנקים מרכזיים בתחום הזה, כל מה שאנחנו מדברים עליו זה באמת התחיל משנת 2017, כל מיני סקרים שנעשים באמת מראים כמה יותר ויותר בנקים מרכזיים עכשיו מתחילים להיכנס יותר עמוק לבחינה של הנושא הזה. בעיניי יש פה גם איזשהו תופעת עדר, ויש פה המון פסיכולוגיה מאחורי זה, ואני ראיתי את זה מקרוב גם עם הנגידים שלנו, תמיד הם היו חוזרים מכל מיני כנסים כאלה שהם ישבו ליד ג'נט ילן וליד זה וכן, והוא דיבר על CBDC וזה, ובהתחלה הייתי שומע שכן, היה להם כל מיני הרצאות על דברים מאוד משעממים של בנקאים, הביאו איזה מישהו שירצה על CBDC, זה כאילו היה ליצן של הערב. אחר כך ההופעות האלה של ה-CBDC זה הפך להיות חלק מהתוכנית של של הכנסים עצמם של כל הנגידים, וזה הפך להיות באמת כאילו משהו שכולם מדברים עליו. ואז תחשבו על נגיד או על נגידה שחוזרים ורוצים שבכנס הבא גם הם יוכלו לדבר על משהו שאצלם עושים על CBDC. אינטנטיב נהדר לחדשנות. לא, אבל זה ככה, זה בסך הכל זה מועדון של נגידים ונגידות שהם גם כן רוצים להיות בעניינים, אז מה, אז הסינגפורים מדבר וזה מדבר, ואנחנו מה נגיד, שיש לנו צוות שבוחן מה נעשה בעולם? כן, הוא אמר שהשקד יהיה נחמד, אבל עוד לא פרח. אז בסדר, אוקיי, אבל אני חושב שזה עובד, אני חושב שזה עובד, ואנחנו רואים, שוב פעם, לא צריך לדבר רק על ישראל, יותר ויותר בנקים, היום עשרות רבות של בנקים מרכזיים, כבר נמצאים בתוך זה, בשלבים כאלה ואחרים של פיילוטים, מחקר וגם שיתופי פעולה בינם לבין עצמם. אני רוצה לסיים באמת עם חלק מהשיקולים בעצם שבנקים מרכזיים נוטים להסתכל עליהם כשמדברים על CBDC. הרבה מאוד עוסקים בשאלה האם זה יהיה אנונימי או לא, האם זה משהו שיהיה אפשר להגביל בו תשלום ריבית באופן מלא, באופן חלקי, האם תהיינה הגבלות על העברות של סכומים, איך תהיה התייחסות לגבי תשלומים חוצי גבולות, עד כמה אנחנו רוצים שזה ישמש באמת אנשים בטרנזקציות יומיומיות, ועד כמה אנחנו רוצים שזה ישמש רק גופים עסקיים, איך אנחנו מגינים על הדבר הזה מפני סייבר ודברים אחרים, כלומר יש פה הרבה מאוד שאלות סופר חשובות, שכל אחת מהן בנפרד משפיעה על הארכיטקטורה ועל הדיזיין של המוצר הזה שנקרא CBDC. שוב, זה לא מתאים כרגע להתחיל להיכנס לתוך כל השיקולים, אבל חשוב לי כן להראות, השקף הזה הוא באיזשהו מקום רק סוג של אפטייזר, שיש המון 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 שיקולים שבנק מרכזי, לפני שהוא משיק כזה דבר, צריך לקחת בחשבון. אפילו הסיטואציה שתמיד הכלכלנים מזהירים מפניה של run on the bank. איך נראה run on the bank בעידן של CBDC? תחשבו על זה רגע. יש לזה הרבה משמעויות. איזה יכולת יש למדינה להגן על בנקים מפני התמוטטות, אם פתאום הכל הופך להיות דיגיטלי, ותוך שנייה אפשר... זה שאלות כבדות משקל, אני חושב שזה גם יכול להשפיע בצורה מאוד משמעותית על היציבות של המערכת הבנקאית, כי בעצם הוא יכול לייתר הרבה מאוד פונקציות, והוא משנה לחלוטין את המודל העסקי של הבנקים. ככה שיש פה הרבה חומר למחשבה, הרבה מדינות באמת מכל הסיבות האלה הן ממענות לרוץ קדימה, אני חושב שבסופו של דבר, בין אם זה יהיה בגלל הסינים או השוודים, כן נראה מדינות שישיקו את המוצר הזה בשנים הקרובות, אבל אני חושב שגם ארצות הברית וגם האירופאים, הם עדיין לא שמה, והם גם אומרים את זה, שהם עדיין לא שמה, יש גם מדינות שכבר אמרו מראש, הם לא רוצות בכלל להדביק את זה. אבל אילן, כיוון שכולם מדברים על זה, וכולם מתנסים, וכולם עושים POC, וזה אישו, איך בתכלס זה עוד לא קרה? תראי, זה לא קרה, כי ברגע שזה יקרה, זה יכול לייצר איזשהו מפץ גדול. ובנקים מרכזיים, אני חושב, עוד בלי קשר לקוביד והכל, כלומר, הם לא רואים עד הסוף את הדומינו אפקט שהדבר הזה יכול לייצר, גם בראייה מדינתית וגם בראייה בין-מדינתית. עכשיו, מצד אחד, כמו שאמרתי קודם, יש איזשהו חשש שלא להישאר מאחורה, וה-fear of missing out. מצד שני, אם הם לא קוראים את המפה נכון ויוצאים עם מוצר כזה שבסופו של דבר זה הופך להיות איזשהו פלופ, אז זה לא שהפינטק או הסטארט-אפ או איזושהי חברה נסגרת. כלומר, יכולות להיות פה השלכות מאוד מאוד מאוד
משמעותיות על כל הכלכלה, ויש פה גם שאלה של אמון. בסופו של דבר, האמון של הציבור בבנק המרכזי ובמוצרים ובשירותים שהוא נותן, זה הנכס הכי משמעותי שלו. אם יהיה פה משהו כזה שבסופו של דבר לא יצליח, ואני לא מדבר רק על ישראל, מדבר גם על מקומות אחרים, זה יכול לגרום לנזק מטורף, שיהיה גם מאוד מאוד קשה לשקם אותו אחר כך. ולכן אני חושב שהסיבה שזה עדיין לא קרה, זה לא רק בגלל המאפיינים הארגוניים, התרבותיים, האולטרה שמרניים של בנקים מרכזיים, אלא כי באמת יש פה שאלות של ניהול סיכונים ברמות הגבוהות ביותר. ואני חושב שהמעבר לקראת CBDC יהיה מעבר כנראה הדרגתי, יהיו כל מיני פיילוטים, אני חושב שגם יהיו טעויות בדרך, אבל אנחנו לא נראה את זה קורה מחר וגם לא מחרתיים, לפחות לא בכלכלות, הייתי אומר, משמעותיות בעולם. שוב, סין היא כמובן כלכלה סופר משמעותית, והיא עושה את זה שם במסגרת כמה פיילוטים, אבל אני חושב שברמה של כלל המדינה ייקח עוד זמן, למרות שהטכנולוגיה כבר נמצאת, ולמרות שיש על זה שיח מאוד ער. אני רוצה לשאול אבל מכיוון אחר ודווקא אופטימי, אני חושבת, העובדה שבנקים מרכזיים, ואולי גם בנקים מסחריים, מתנסים ומכירים את הטכנולוגיות של ה-DLT ואולי בלוקצ'יין, אתה חושב שזה יפשיר משהו בחשש שלהם, וכן יפתח יותר את האמון בטכנולוגיה ויאפשר לפעול עליה יותר? אני חושב שהחששות מילי הם לא רק בגזרה של הטכנולוגיה. התשובה לשאלה שלך כן, ככל שיותר יתנסו ב-DLT, ככל שיותר יכירו בלוקצ'יין, ככל שיהיו יותר use cases שכבר עובדים, אני חושב שהצד הטכנולוגי יהיה אפשר להתגבר עליו, יהיה אפשר להתמודד איתו, ויהיה אפשר להפיג את החששות בצורה שמניחה את הדעת. אני חושב שחלק מהחששות הם לא רק קשורים לטכנולוגיה, הם קשורים באמת לאימפקט הכלכלי של שינוי השיטה. בדוגמה שנתתי קודם, היה לי גם איזה לינק לאיזה כתבה שבאמת הבנקים בשוודיה כרגע הם בפאניקה, הם מבינים שבסופו של דבר זה יכול למוטט אותם. עכשיו, מצד אחד את רוצה להביא מוצר כזה שהוא ג'וקר מבחינת היעילות שלו, מבחינת האינקלוסיביות שלו, מבחינת החדשנות שלו, זה נפלא. אבל אם המחיר של הג'וקר הזה זה שעכשיו המערכת הבנקאית של המדינה שלך קורסת, את צריכה עכשיו לפרוס רשת ביטחות לכל הבנקים, אז את תחשבי על זה שוב פעם. אפילו דברים כמו ריבית שלילית, איך מתייחסים לזה? כלומר, אם יש עכשיו ריבית שלילית ובן אדם מחזיק CBDC, אז CBDC שלו עכשיו שווה פחות כל יום? יש פה שאלות שהן מעניינות, ואני חושב שעוד פעם, הטכנולוגיה היא כמובן בליבה, אבל יש פה גם הרבה מאוד היבטים שהם סופר משמעותיים, שמחייבים הרבה מאוד שיקול דעת, הרבה מאוד זהירות, ואני מאמין שבסופו של דבר זה יקרה, אבל לא בקצבים שאנחנו רואים, נגיד, החברות, אפילו כמו פייסבוק עם הפרויקט שלהם או פרויקטים אחרים, כשאתה בנק מרכזי דברים נראים אחרת. נראה לי שעמדתי בזמן. כן, עמדת בזמן, וזה באמת היה מרתק, ואנחנו קצת גולשים באיזה 7 דקות מהלוז שלנו, אבל באמת אני שמחה שהצלחנו גם לעבור על מגוון כזה גדול של נושאים, ואני חושבת שהחכמנו, לי היה מאוד מעניין, ואני רוצה מקרב לב להודות לרון ולגיטית וליגואר ולאילן, אני ממש צמחתי והואשרתי, ואני מקווה שגם אתם. ענינו על רוב השאלות, אני חושבת על כל השאלות שהיו בצ'אט, ככה יותר אחד על אחד, ואני מקווה שתהיה לנו, יהיו לנו עוד הזדמנויות בשביל להרחיב ולהתמקד ולהאיר חלק מהנושאים שעלו פה היום, חלק מהשיח שיש במרכז אורך המפגשים שלו, וכולכם מוזמנים להצטרף למרכז המצוינות של הבלוקצ'יין ולעקוב אחרינו ולהשתתף במפגשים הבאים, ואני עומדת לרשותכם, והאתר שלנו בלשכה, כמובן שהקלטה של המפגש היום תהיה באתר הלשכה של טכנולוגיות המידע, בחלק שלנו של מרכז הבלוקצ'יין. אני מודה לכולכם על הזמן ועל תשומת הלב ועל ההשתתפות,
ואנחנו ניפגש במפגשים הבאים. המון המון תודה. תודה רבה מילי, תודה וערב טוב לכולם. תודה רבה. תודה מילי אלי לכולם. תודה. בריאות.